ציר. הפעם הקודמת, לאחר שכבר טיילנו במקום, ומצאנו פסל של טורן, את כל האזור השמאלי שחקרנו, הלכנו לאזור השמאלי, שכאן נקרא לזה מערבי שחקרנו, אנחנו לקצה הצפוני של האחוזה. שם ראינו את הפסלים של אדוני האחוזה הקודמים להבנתנו, או הנוכחיים. רגע, לא, הנוכחיים. הנוכחיים, הם חיים עדיין. הנוכחיים, נכון, הנוכחיים, ראינו את הפסלים שלהם. ופגשנו אחת מבנות המשפחה. את השם שלה אני לא מוצא עכשיו. נכון, השם שלה הוא מליסרה. יפה. מליסרה, פגשנו את מליסרה הנחמדה. שלאחר דיון איתה ו... כן, אז אחרי שדיברנו איתה והבנו שהמשפחה פה משרתת אחד מהאוטר גודס, ובעקבות מספר בעיות נדרשה לברוח מווטרדיפ לכיוון אנדר מאונטן, עשתה עסקה עם אקטוריה שעכשיו שולטת במבוך. שזה ש... שלנו. כן, אקטוריה שולטת במבוך. כן. שעכשיו שהאחוזה שלהם תהיה במבוך, בתור הקומה ה-20, ואלון יעדכן אותנו עוד מעט איזה קומה זו בדיוק. 22. 23? כן. לא, 23 זה הקומה שאנחנו צריכים להגיע אליה, וזה בלתי אפשרי. אנחנו צריכים להגיע ל-23, אנחנו צריכים לעלות חזרה למעלה, זהו, זה 23. ולהיכנס למקדש ולהתחיל לרוץ. כן. אנחנו גילינו שהמשפחה שלה משלת האוטר גודס, היא לא עושה את זה ולכן שומרת על שפיותה, ואחיה שעשה את זה מעט מאוד אך נמצא איתה עכשיו משתגע, והרצון היחיד שלו זה להגן עליה. לאחר שראינו פסל של אבוליף במקביל הפסל של טורן, החלטנו לדבר עם הבחורה עוד טיפה וללכת לנוח למחרת, לפני שאנחנו מחליטים אם לעלות למעלה לדבר עם המשפחה שלה והדרקון שנמצא שם, או לבלות איטרנטי פה עד שנצליח, עד שנסיים להכין טיונינג פורק ולהשתגר החוצה, כדי להגיע חזרה למטריאל פליין, מאחר ואנחנו נמצאים באזור שקרוב יחסית למיקום הגיוני לאוטר גודס, שזה אומר בקצה שום מקום. מזכיר גם שיש עוד מישהו חוץ מבני המשפחה פה. יש פה את הנוטיקים המשוגעים. גם. אבל עוד מישהו. עוד מישהו אחד. דרקון, אמרנו כבר. אמרת? אני אז פספסתי את מה אומר דרקון. דרקון אמרתי בקומה העליונה, זה מה שאמרו לנו. אוקיי, סבבה. כן, הדרקוליץ' הוא ה... דרקוליץ', לא סתם דרקון. ולכן החלטנו לפרוש למהלך היום, בו רגנר... מכין טיונינג פורק ועובד על פרויקטיו השונים. אברוס מסדר לחשים חדשים שאולי יהיו יעילים לו, ושיר עושה סושלייזינג עם מליסרה, מנסה להשיג חברה חדשה. כל טוב? כן. התיאטרלית. לגלדיאטור תמיד יש תיאטרליות, זה בתפקיד.
יש שילה שיוצאת מהתקרה כשהוא מסיים. אירל, אני מבקש, האור של הלהבות זה הקדושה של מורדין, אז הוא צודק. איך ההשכמה עובדת במגניפיסנט מנשן? או, זו שאלה טובה. האמת שנכון, רגע, בוא נראה אם כתבתי משהו. אתה מסקרן אותי. כי אני מניח שאנשים כאילו יחסית פשוט די קמים, כי אבורוס כאילו ער רוב הזמן. כן, אבו עושה מדיטציה, הוא מודע לדברים, אז שאלה... כן. אם הוא צא, אם יש... יש השכמה בכלל? תראה, יש אור ויום, כי יש אור ויום, כי הרי... כשאתה נכנס ויש את האולם, שבעצם עולה לכיסא של הרייבן קווין, הוא כאילו מואר, וכאילו יש אור שמש שכאילו מאיר את ה... את הכיסא הזה. אז כאילו זה, ואז יש אור ירח, שאחר כך מהיר, כאילו. אז כאילו אתה יודע שיש אור ירח ואור שמן. אז אתה כאילו יודע את השעה המוערכת, אבל כאילו, זה לא, זה לא וואו. האמת שכאילו, בגלל שכולנו חיים, בצללים, אז לאף אחד מאיתנו זה לא ממש, יש צורך מיוחד באור, כאילו גמד, אתה לא חי לפי שעון. כן, זה מין השכמה כזאת, אבל גם, זה לא, כאילו, לא יודע, אני מניח. לא, אבל תקשיב, בדרך כלל הוא מקשיב ללב של ההר, עכשיו אין לו הר. אז נכון, אני לא יכול לחכות את הלב של ההר. ברור, זה ידוע שגמדים מצמידים את האוזן שלהם לקיר, לקירות מדי פעם. רק 7:15 עכשיו. You don't say. Who knew? זהו, הייתי מניח שמקום כמו מיסטרל הול יש פחות יותר עבודה מסביב לשעון באיזה 3 משמרות, אז פשוט משמרת אחת מסיימת, אז לא יודע, מושכים בפעמון או משהו? יכול להיות. בכל מקרה, כאילו, אם אנשים צריכים, כאילו, אבורוס לא ממש צריך, אבל אם אנשים צריכים, אז יש כאילו איזושהי מערכת של שעות עם אור יום ולילה, וכאילו סוג של אשליית ירח. אה, כן? אין לך פשוט משרת שעושה כזה ככה? לא, זה אשליית ירח ואשליית שמש. שזה... אבורוס ראה? אני מסתכל ממש מקרוב, אתה רואה, אתה רואה משרת כזה. זהו, אבורוס ראה את הפלטה המסתובבת מהקריסטל מייז ופיקול. בדיוק.
כן, אבל לשיר יש פתרון יותר פשוט. לפני שהיא הולכת, יש לה את, יש לה את השני משרתים שעבר עושה קצלה. זאת אומרת להם, תאירו אותי עוד ככה וככה זמן. זהו, הייתי חושב שכתוב כזה, אם אמרוס כל כזה, אז אמרוס נגש למשרתים, זה כזה, תאירו את כולם עוד 8 שעות מעכשיו. זה גם כנראה קורה, זה גם כנראה קורה, זה כנראה יש כמה מערכות הזקה פה. אז כן, אמרוס, אמרוס פרנואידי, נכון, יש לו 1000 redundancies. לוודא שהוא לא ימות, ולוודא שכולם מרים. אז, חשובות. אז אנחנו רואים את הטנטקלים מתקרבים יותר לרגנר עד שהם כמה סנטימטרים מהגוף שלו, ואז כזה אנחנו רואים פחות או יותר, זה כנראה, נראה כאילו זה עשוי בבלו סקרין אפילו, פשוט חלק, כמה פורט הולס בחדר פשוט עוברים מלילה לאור, יחסית בעדינות, ואז יש איזשהו פעמון מרוחק של, אתם יודעים, מרוחת בוקר תהיה מוגשת עוד שעה בערך, ואז פשוט כל הטנטקלס, אוקיי, אז קודם כל ריינר אומר בוקר טוב. כשאתה קם ומסתובב ומסתכל מסביב, הפעם האחרונה שאתה זוכר, זאת אומרת, בדרך כלל כשאברוס מעצב חדרים, אז זה הכל באיכות אלפית וגימורים וכל מיני דברים כאלה וטפסטריז ולא יודע, בדים תלויים, הכל נורא נורא אימקולט. עכשיו שאתה פותח את ה... כשאתה מסתכל, זה הכל עם כל מיני מכוסה בסימנים מוזרים שאתה לרגע חושב, אולי זה כתב ארקני, אבל אז אתה מתאפס על זה קצת, זה לא. פשוט משהו שכשאתה מסתכל על זה, מתמקד יותר מדי, זה קצת גורם לך באמת לוורטיגו, וזה הכל נראה כאילו זה נחרך בקירות. אבל זה עדיין האחוזה. כן. אוקיי, אתה עשית כאן משהו, עשית משהו שונה כאן בחדר, אברוס. תנחש, החלפת את הוילונות. גם בחדר של אברוס, אותו הדבר. אברוס כאן אבל, לא? אני מניח שאברוס בחדר אורחים, אתה בחדר אוכל ואתה בחדר שלך, אז אני מניח שאתה יצא. אני אומר שאתם כולכם ראיתם את זה כשקמתם. שור, אני אקום לחפש את אברוס, אני אתחיל להסתובב את שאני אמצא אותו. אתה רואה אותו, אתה רואה אותו יושב כזה מול איזשהו טאפסטרי בשולחן מלא אוכל ופשוט כזה מה חסר? אתה רואה את ריינר כבר מוכן עם המגן והפטיש? או, אתה כאן, יופי. חוזה כנראה אתה קצת שונה, אמרתי אולי מישהו אחר עשה את זה, אני לא ידעתי שאתה מתכנן לעשות כאן משהו כזה. לא תכננתי כלום. אז מה בדיוק קורה כאן? מה אני חושב שקורה כאן? כן, מה אברוס חושב שקורה כאן? ידע זו הארקנית אני מניח? כאילו, הנימות מוגן. אוקיי. 20, נמוך. וואו, איזה גלגול נמוך. רק 20, וואו. אוי ואבוי. אקספרטיז לקחתי בזה, אתם מבינים? ובשביל זה יש לך 20? הדבר היחידי שאתה באמת בטוח בו, זה... אתם כרגע כל כך מחוץ למה אנשים יודעים, רשמו ותיעדו, שהחוקים לא בהכרח עובדים. כמו שאתם מצפים. יכול להיות. כן, יכול להיות שהחוקים לא בדיוק עובדים כמו שאנחנו מצפים, ויכול להיות שאנחנו לא מוגנים כמו שאנחנו חושבים. יכול להיות שעדיף לנו להישאר לישון באחוזה השנייה. איזה חוקים בדיוק? ואיזה אחוזה שנייה? אנחנו הרי נמצאים באחוזה. אנחנו כלואים באחוזה למעשה. אז אני מדבר על האחוזה הזאת. אוקיי, אני מדבר על האחוזה שבחוץ. האחוזה שבחוץ, א', ב', אנחנו... את רואה את אברוס כזה בא וכזה מתחיל כזה להזיז את היד בצורה כזה מוזרה, ואז כאילו הטפסטרי שהיה ריק הוא כזה דברים כזה, כאילו מסרטים את המיין מטיריאל, את ארבעת היסודות, את השאדופל והזה, ואז אברוס כזה, אוקיי, ואנחנו פה, ואברוס מצביע מאחוריו. יש איזה נקודה. אתה מבין? זה כמו בהולוגרמות כאלו שכזה...
הנה את הפלנטה שלנו, ואז כזה זום אאוט וכזה ה-rotating planes, ופחות או יותר איך אפשר לגשת עליהם, עוד קצת זום אאוט כזה מעגל סוג של וירטואלי סוגר את רם ספייס, וכזה זז קצת הצידה, קרין ספייס, גריי ספייס, אברון ספייס, ואז כזה, זה הכל כל כך זומד אין, זומד אין שבקושי אפשר לראות את כל החבילה הזאת, ואנחנו שם. אוקיי, אבל אנחנו עדיין באותו יקום. ההגדרה של יקום היא הגדרה קצת קשה לי. אנחנו באותו מרחב של קיום. יכול להיות. יכול להיות שלא. קשה לי להגיד לך. אוקיי, החוקים שאתה מדבר עליהם הם החוקים של הקסם הארקני, אני מניח. יכול להיות שגם הקסם הדיוויני. זהו, יש... לאלים יש השפעה ליכולות שלהם. כנראה שאברוס כן יודע. וזה, זאת אומרת, הידע הזה קיים, אבל מעט מאוד אנשים יש להם את הניסיון הפרקטי הזה, כנראה אולי שניים בהיסטוריה הידועה, שבאמת עברו מספייס לספייס. אבל מה שכן ידוע זה שבדרך כלל, אפילו לאלים בספייס מסוים, אין כמעט שום יכולת להשפיע על ספייס אחר, והחוקים יכולים להתנהל שונית לחלוטין, ואתם נמצאים כרגע מחוץ לכל הספייסז. היי, הם אלים, הם לא יכולים לעבור ממד לממד? לא אותו דבר. לצערי, החוקים של D&D, יש קטע ב-D&D עם ה... לפחות פעם זה היה, היום זה קצת פחות, אבל נגיד בגיהנום, שחר לא נראה, שחר אתה איתנו? כן, הוא זז. אתה תקוע עם כזה. לא, זה איזה גבוס, תמשיך את זה. הוא זז, ראיתי שהוא זז. אוקיי, לא, הוא נראה לי, הוא תקוע לי. טוב, בכל מקרה. תנסה להתחבר ולהתנתק, זה הצעה היחידה שלי. יש סיפורי D&D על זה שככל שאתה קרוב יותר... אלנדאי. לאלים שלך, כלומר, נגיד אתה, האל שלך נמצא בלופול גוד ואתה נמצא בלופול ניוטרל, וורד, כאילו הממד של המישור. הגול, כן, המישור של הגול ניוטרל, אתה תעלה רמות כקלריק. לעומת זאת, אם אתה בנגדי של לופול איבל, אתה תרד רמות בקלריק. כמו שאתה צובר ניסיון שם. לא, אתה לא צובר ניסיון, אתה נחלש. כי אתה רחוק מדי מהאל שלך. הוא מדבר על זה בצורה מכנית, אבל אני מניח שאברוס לא ידבר על זה בצורה מכנית, אבל... הוא מדבר על... משהו הוא מתאר זה, ולמעלה מזה אולי משהו שגם רגנר יכול לדעת, שאם אתה באמת נמצא, זאת אומרת, במישור שמתאים לך, במיוחד בתור קלריק, במישור שמתאים לך, או פלדין, שמתאים לך לאל שלך, לאמונה שלך, היכולות שלך קצת יותר חזקות. אם אתה מרפא, אתה מרפא יותר. אם אתה עושה נזק, זה יותר נזק. אם אתה צריך להחזיק קונסטריישן, אתה בטח מסוגל להחזיק יותר, זה יותר קל לך. לעומת זאת, אם אתה במישור נגדי, כל היכולות שלך חלשות יותר. אוקיי, ויש מישורים שהם לא נגדים ולא בעדים, הם פשוט מקבילים? זה עובד ריאל פליי לדוגמה. כשאתה נמצא במישור, במיוחד מישור עם תמה מאוד חזקה, כמו המישורי ה-alignments, אז הוא לאט לאט... משפיע עליך. אוקיי, והמישור הזה שאנחנו בו כרגע, מה התמה שלו? אתה לא במישור. זה לא מישור, זה הכל, אתה בכלום. אנחנו נמצאים באמצע כלום. אוקיי, אם יש, אוקיי, אם אני יודע שיש את הדבר הזה על מישורים, מה אני יודע על אין מישורים או על וקום של מישורים? מה זה אומר? זה כנראה נכון בצורה ריקה. השאלה, מה נכון בצורה ריקה? שניהם. כלומר, המצב נשאר אותו דבר בדיוק. אולי. אולי. אני לא יודע כמה אתה חזק יותר או חזק פחות. זה אתה יודע. זהו, אתם פה כבר יום, והתפילות שלך עבדו, חידשת לחשים כרגיל, אבל לפי מה שאתם currently gathered, אתה לא יודע כמה זמן זה עוד יחזיק. אברוס, אם יש לך אמונה... אז האמונה תחזיק אותך, ואני מאמין שהאל מורדין הוא אחד מהאלים החזקים ביותר, הוא אל של בריאה, הוא האל שיצר כאן למעשה גם את המין שלי, אבל הוא גם עזר לברוא את כל העולם, ואני בטוח
איפה שאני לא אהיה, הוא ישמע אותי. שיר, אתה צריך אפשר להסתרף בכל נקודה. אני מקווה. בכל מקרה, היום אמרנו שאנחנו עושים ניסויים, נכון? שאני יודע איזה תפילות להכין. אני קצת חושש עכשיו עם ההתפתחויות האחרונות שהמקום הזה לא בטוח, ואנחנו לא בטוחים כמה זמן אתה תוכל להמשיך להטיל את הלחשים החזקים יותר שלך. אני שם לו, אתה יושב כרגע על כיסא אני מניח, נכון? נכון. אז אני שם לך יד כזה על הכתף, אברוס. יש באמונה, אני לא מפחד. אוי ובוי. אז אני קצת אשלים לגבי הטונינג פוג. הבעיה היא לא הידע. הידע ליצור טונינג פוג די זמין. הבעיה היא כוח הנפש הדרוש והחומרים הדרושים. או, ולי יש בשפע משניהם. אז דבר ראשון, הדבר הכי קל והבסיסי ביותר לטונינג פוג נחוץ זה ליצור את המזלג ממתכת טובה בשווי של 250 GP, כי היה לי סופרי כסף. היקום סופר כסף. אני אוהב את זה של היקום עוד איך מטח כסף של שני אדם. היי. לא. יש איזה מוטרודון כזה. בלופול ניוטרל שהוא לכל מטיריאל קופוינט שמייצרים הוא יש לו אקאונטינג בוק והוא מסמן ואז הוא אומר אם זה עובר את הטווח המחיר שדרוש הוא שם את החותמת ואז המטיריאל קומפוננט פועל אם הוא לא שם חותמת זה לא פועל אני לא זוכר אם זה קומיון או איזשהו לחש אחר, אני כן זוכר שמשחק אחד שראיתי כזה, הכהן מנסה לדבר עם האל שלו, זה פשוט, הוא מתאר את זה כאילו הוא באמת מכניס מטבעות לטלפון, כדי להמשיך לדבר עם האל שלו. אז אוקיי, יש לך את המזלג, זה החלק הקל. החלק הקשה הוא שזה טקס של 12 שעות. אבל אבל אפשר להתחיל אותו ואפשר להתחיל אותו לסדר בפרקים ובסוף לאורך אבל בסוף הוא דורש 7th level spell slot אבל אז הוא אז החפץ מיד זמין, זאת אומרת מיד אפשר להשתמש בו והבעיה הכי גדולה שאתם צריכים משהו עם האסנס של המישור שאליו אתם רוצים להגיע בגלל זה בדרך כלל טיונינג פוג למטריאל פליין הוא ממש קל פחות או יותר כל חלק ממעמקי האדמה כל דבר בסיסי אתה יכול להשיג די בקלות זהב לא יספיק אתה צריך משאיר אסנס של המטריאל פליין ולכן כשרוצים לעשות טיונינג פוג לאברנס אז משיגים איזשהו דם של שד גבוה או משהו כזה אם אתה רוצה אותו דבר לסלסטיה, דברים כאלו. וזה קשה להשיג. כן, כי רוב השדים הם די נמוכים, הם לא... הם מגיעים לאיזה 1.65 או משהו כזה, לא? כן, זה דרכי. לכן, צריכים כזה שהוא לארג' או היוג'. הבנתי, אוקיי. אימפים לא יספיקו. לא. טוב, אז רגע, אז מה אנחנו... אוקיי, אז... אז יש לנו את דמו של רגנר. אני זכר בגבעים של שדים. תודה, שחר. אסנס אוף מטריאל פליין, דמו של רגנר. זה חלק מהאדמה, זה גמד. הגמד הזה הולך לזכור אותו בית. האם הזקן של רגנר מקושר למטריאל פליין? אוקיי, תתחילו לחפש בחפצים שלכם. או, אגב, תראה את זה. ואני מציג לך בגאווה את ה... טיונינג פורק שזה ממש, אתה יודע, הוא נראה כמו הפורק מזהב עם איתורים, גמדים, מאוד מאוד יפה. נייס. טוב, אתם צריכים משהו שייצג את המישור. זהב לא יספיק, דם של הומנויד לא יספיק. יש לי את הדום קראון. יש לנו ג'מס מהמישור. יעלום. חלקים מהאדמה. יש ג'מס מהמישור. מה עם יעלומים, ערן? יש במישורים אחרים. כן, אבל יש לנו כאלה מהאדמה במטריאל פליין. כן, אבל זה יהלומים של המטריאל. מה עם אייבורי? זה תחשוב על זה שהלחש הוא כמו סוחר שרוצה את הדבר הספציפי הזה מהארץ הרחוקה. הבנתי. שאי אפשר להשיג ממקומות אחרים. מה אי אפשר להשיג ממקומות אחרים? אוקיי.
זהו, עכשיו אנחנו צריכים לדעת, האם אפשר לגלגל על זה משהו? מה ייחודי במטריאל פליי? מה אתה חושב? אני חושב שמה שאתה חושב זה התשובה הנכונה. סתם, אתם רואים את שיר כזה מפסיקה שנייה לאכול ואומרת לכם, אם אתם חושבים לתת לזה נשמה, אני קוראת אתכם, ואז חוזרת לאכול. עכשיו, אני כתבתי לי תהליך שיעבוד, אבל אתם לא חייבים להשתמש בו ספציפית, אם יש לכם משהו שהוא שווה ערך, זה גם טוב. רגע, שווה ערך למשהו שהוא יקר או משהו ש... לא, מה שהתכוונתי בצורה מטאפיזית, מטא-משחקית, שכן, כתבתי, יש לי בנוטס שלי משהו שיעבוד. אבל יש לנו מלא... אתם יכולים לחשוב על זה עצמכם, או שאתם יכולים לחשוב על משהו אחר, אבל פחות או יותר באותו רמה. אוקיי. אוי אלוף סליפרנס, אני בטוח שאין את זה במישורים אחרים. שנייה. יש לי את ברני פרצ'ומנט אוף פארוקינזיס? מה זה? אני אשלח את השם. יש לזה שם קצת קשוח. מה זה אבל? ספר. שעשוי מפלטות עץ. ערן. החפץ הזה הוא אמור להיות חלק מהטיונינג פורק או שהוא נעלם כשאתה מטיל את זה? הוא צריך להיות enchanted and imbued into the tuning fork. ו... imbued, איך... כשאתה אומר imbued... זה נשמע לי שזה נעלם. כן. לא, זה לא יש המשחק. זה לא יש המשחק, כלומר אתה משתש בזה וכי... אל תסתכל על הפרויר ביט שלי אז. שם גם המיולט אוף דה דיבוטי שלי. הנה, יש לי משהו מאוד ערפי. זה שייך לגמדים. זה עדיין רק מגן. צריך משהו מהאדם. אבל זה משהו מייצג, ערן. לא, אתה לא צריך משהו מייצג, צריך מינרל או... צריך משהו מייצג? אתה צריך essence of, זה כמו שתגיד, זה כמו שתגיד לא יודע, השרשרת שאספתי אתמול מייצגת אותי, כי אני משתמש בה. לא אותו דבר. כן, אבל אפשר לעשות extract ל-essence ממשהו, לא? כן, אבל צריכים שזה יכיל, שזה יהיה משהו essential. כאילו יש לנו ראשנס, זה די אסנשל לרוב היצורים בנטריאל פליינס. לא, אני חושב ברצינות. לא, אתה לא חושב ברצינות. לא, השיר אמרה שאם תיקחו נשמה היא תקרא לכם את הצורה. זה בהכרח פתרון. זה די ייחודי. מי שרוצה יכול לגלגל ארקן על זה. הנה, בוא נראה אם אני מצליח לקבל 19, כי זה תמיד יש השעה כשזה קורה. 5 ו-6. וואו, איזה גלגלים מורחים. וואו. לא, למה לא לקחת את ה-14 שגלגלתי, אלון? הייתי צריך לגלגל אותה קודם. תן לי לחשוב היום. מה שאתם צריכים ללכת בכיוון אליו, זה משהו ש... משהו מיוחד. כנראה קסום שמגיע מהמטיריאל פליין שלא עובר למקומות אחרים, אלא אם כן זה בניגוד לרצונו, שמשהו בסדר גודל של טיטן, או עוד משהו שעלול לעבוד, דרקון. או, איזה מזל שיש לי דרקון בדיוק כאן בכיס. אחד. יש לנו משהו של דרקונים? דרגון סטאפ? לא. אלא אם כן כשהרגתם דרקון לקחתם ממנו דברים. שיר לקחה משהו? אבל שיר לא לקחת משהו מהדרקון? אם היית מבקר בלשכה של מורדין בסלסטיה או משהו ומקבל משהו שמייצג אותו, זה כנראה גם היה עובד. אבל סלסטיה. אוקיי, שיר, אנחנו צריכים גייט. רגע, יש לכם עדיין גייט גם, לא? יש. אני לא יודע אם זה יעבוד, אמרנו שזה גם אחת מהאפשרויות. אוקיי, אז רגע, אוברוס, כי עדיין... בגדול, יש לנו את השדופל שרד, שזה ממש רסיס מהשדופל פי התיאור. כן, אבל זה אומר שאנחנו יכולים להגיע לשדופל. ולחזור. כן. עקרונית, אנחנו הולכים לשדופל, נורא קל לשלוח את רגנר. אם אתה חושב שאני אגיע לשדופל, גם שיר טכנית. לא, אתה תגיע למטריאל פלן בבנישמנט. לא, עכשיו אתה לא תגיע עם בנישמנט. בואו מי שרוצים לציין. השדופל, אז נשלח אותך בבנישמנט. זה 2-way trip.
אני רוצה לציין שאני לא בטוח אם אמרתי כבר, זה שכמו שבסטארגייט הם השתמשו בשש שברונים כדי למצוא כל גייט אחר בגלקסיה, אבל הם היו צריכים שברון שביעי כדי ללכת רחוק יותר, הטונינג פורק הוא שישה. אתם צריכים גם את השביעי. אנחנו צריכים עוד משהו. טונינג פורק שלם זה סוג של הכיוונון שלכם, but you also need more power. עבר סנדינג יעבוד להכין את זה, או שאמרנו שבסוף אנחנו לא עושים הכנות? בוא נקבל החלטה. אוקיי, לדעתי, קודם כל, כאילו, אוקיי. סנדינג יכול לעבור בין מישורים, אז יש סיכוי שהוא יפעל. אוקיי, אז אני אכין את זה. כן. יש סיכוי לכישלון. זה כל הבעיה בסנדינג. תמיד יש סיכוי לכישלון, שיר. השאלה היא מה הסיכוי להצלחה. אני מזכיר באמת שאם אתה לא זוכר וזה רלוונטי, שיר ניסתה לתקשר עם סבא שלה, והפרצ'מנט הזה הותח לסוג של סנדינג, and it came out garbled. ומה? לדבר, כן, שיר תגיד לכם שלא בצליחה לשלוח הודעות לסבא שלה מהמתנה מטורן. אז אולי לא שווה, כאילו נשמע שלא באמת שווה. זה לא שווה לנסות סנדינג. מה היו האפשרות שלו? כתבנו את הכל. אני כתבתי פה. כתבנו את זה למעלה כאן בצ'אט, רק הייתי צריך קצת לגלול למעלה. אוקיי, אז בנישמנט, גייט, פליין שיפט, דיווין אינטרוונשן, ובג אוף הולדינג פלוס פורטבל הול, שזה אמר לנו לא, כי אנחנו לא רוצים להתאבד עדיין. נכון. היה משהו שאנחנו לא רוצים להתאבד עדיין. זהו, שאני אפילו אגיד לכם את זה, זה גם משהו שצריך להיות כלול בתיאוריה של רן ספייס, של ספייסס, זה שאם אתם עושים את זה אם אתם עושים את זה תכלס בתוך איזשהו ספייס, הוא קורא חור דרך הספייס הזה לאסטרל פליין, שזה הדבר היחידי שמשותף לכל הספייסס. אז אם אתם עושים את זה פה, זה כנראה בסיכוי מאוד גבוה יערוג אתכם, כי זה פשוט יקרא אתכם החוץ על הפארן. אז רגע, אתה אומר שגם אי אפשר לעשות את זה במגניפיסנט מנשן של אברוס. המקום שבו אתם נמצאים כרגע, האחוזה הזאת, היא סוג של חור של משהו בתוך הכלום של הפארן. אתה אומר, האחוזה הזאת, אתה לא מתכוון לאחוזה של אברוס, נכון? לא, וזהו, כשאתם פותחים את האחוזה של אברוס, זה סוג של אוף שוט של משהו מזה. אוקיי, אז בעצם אתה אומר שבגלל שאנחנו... אז אתה אומר שבאותה מידה גם לפתוח נגיד פליין שיפט בפורטבל הול או במגניפיסנט מנשן לא אמור לעבוד. לא. נכון? אוקיי, ומה עם גייט? עדיין מחוץ למערכת הפליינס. וגייט, אותו עיקרון? גייט. To a different plane of existence. זה, בגלל איכשהו מצוין, בגלל איכשהו מנוסח, ובגלל שהוא ninth level, it can go either way. אז אנחנו יכולים להשתמש בגייט כדי לחזור במקרונית, לא? ורוס? אולי? שאלה אם אנחנו מוכנים לעשות את זה. זה לחש שלא תוכנן לזה, הוא לא עוצב בשביל זה, אבל הוא כל כך חזק שזה אולי יעבוד. יהיה צריך גלגול סקייל בשביל זה? אני צריך לחשוב על זה. אז אתה תקבל את ההחלטה ברגע, if and when. כנראה. התכוונתי, אוקיי, אני סורי, אני התכוונתי, אם אנחנו צריכים להפעיל את הגייט, לא, אם זה יעבוד, מי יודע. להפעיל את הגייט זה עובד חינם, אנחנו לא צריכים להתאמץ בשביל זה, אבל אני לא יודע אם זה יעבוד. אגב, איפה שיר? שיר, עד כאן? שיר אוכלת של תור, ליד השולחן שאתם מדברים, שיר אוכלת ארוחת בוקר. איפה שיר? מסתכלים את החדום, עצמם עכשיו כזה, ימינה, שיר כזה עם חתיכת נקניק. אוקיי, אנחנו... באמת שיר נקניק על הבוקר, טוב, בסדר, לא הולך... או חביתה או משהו. Don't judge. תראה, אז שיר... איך קוראים לה... מה, באחלה שם שלו? זה שמנהל את האין.
דורנן? כן, רצינו לנסות לשלוח לו סנדינג ליתר ביטחון. כן, אבל אם הוא יצא והוא לא קוסם רב עוצמה, דוד יעני. אתה בטוח שהוא לא קוסם רב עוצמה? או לפי מה שאנחנו יודעים, הוא היה במחוז של השף, הוא הגיע גם לכאן. תמיד הסיכוי שדורנן זה לא דורנן, ודורנן זה תחפושת של ארקטוריה. זהו, אתם, אני לא זוכר, אם לא טועה, אף אחד מהדמויות האלה לא הייתה במוראות דרגון הייסט. ולכן כל מה שאתם יודעים על דורנן זה שהוא הרפתקן לשעבר שלמעלה די כצפוי סבא הרפתקאות, קנה פונדק ועכשיו מנהל אותו. יש סיכוי טוב שדורנן זה בכלל אקטוריה, אל תשכחו שבפונדק שלו פגשנו את אקטוריה פעם אחרונה. כן, אבל מעבר זה גם אם הוא לא אקטוריה, אני מניח שהוא מאוד מאוד עוצמתי, אם הוא הצליח להגיע למבוך האשף ועד לקומה הזאת, אל תשכחו את כל הדברים שאנחנו צריכים לעבור כדי להגיע, אז לא הייתי פוסל את זה שהוא לא קוסם עוצמתי. אולי, שאלה טובה. אבל היא אמרה שהוא הצליח לצאת ברגע אחרי שהוא עלה למעלה. השאלה אם אנחנו לא רוצים לנסות לעלות למעלה. אפשרי, אפשרי, אבל אם אנחנו כן רוצים לעלות למעלה, אז אנחנו צריכים לחשוב על האם אתם רוצים שאני אזמן את החברים הסלסטיאלים שלי. אני לא חושב שאתה יכול לזמן אותם. There is only one way to try. אתה באמת רוצה להמר על זה? אני אשאל באמת, עכשיו כזה... בוא נגיד על זה. מקסימום ישנים עוד לילה. זהו, שלישון עוד לילה עלול להחליש את רגע. כן. אז אם אנחנו רוצים זה, אז אולי זה לא שווה ויש עוד דרכים אחרות לבוא ולהתמודד עם הבעיה. אני מבין, הסיבה שאני שואל זה בגלל שזה קסם שלוקח זמן הכנה ואני לא יכול להטיל אותו אם כאשר נעלה הם באמת יתקפו אותנו וניכנס לקרב. מבין? ואני לא בטוח שזו השיטה להתמודד עם המקום הזה. רגע, לא סימנתי לונג רסט. אז חשוב שתסמני לונג רסט, שיר. כן, טוב, אז אוקיי, אז אתה מציע לעלות, שיר, מה את חושבת? לא משנה לי. שיר, אנחנו שלושה אנשים, אנחנו צריכים דעות. כן. בוא ננסה לדבר איתם. אוקיי, אז נחכה עם הגייט, הגייט יהיה פלן בי. פלן סי. מקרה הכי גרוע. מה פלן בי? אני לא יודע עדיין, אנחנו צריכים לתכנן את פלן בי. אתה לא יכול להגיד שזה פלן סי בלי שתהיה לך פלן בי עבורוס. חשבתי שאתה קוסם מדופלם מהאוניברסיטה לקוסמים מדופלמים. זה מזכיר לי את הפרקים של לברד שכזה, שיש את פלן בי. נאו את פלן סי. D, E. Wait, how many plans do you have? I think this one has plan M. You have plan M? Yeah, in plan J, Arison dies. What? טוב, אני חושב שיותר יכול לומר שהגייט זה emergency measures, ולא תחליט. זהו, אם אתה תראה שאנחנו במצב חירום ואנחנו צריכים ללכת, יש קרב או לא יודע מה, טוב, יאללה, בואו נעלה. שנייה, רגע, משהו אחד קטן, רגע, משהו אחד קטן. אני רוצה להכין משהו קטן. בינתיים, ערן, אני שוב איבדתי את האוטו-פאפינג שיש. אתה זוכר איפה זה נמצא בקונטרול תחת מה? אני חושב שזה הרולר, אחד הרולרס. אחד הרולרס. אני חושב שגם הפסקתי להשתמש בזה רק בנקודות. זה, סורי, טוב. לא, אז חשבתי שמג'יק סרקל יהיה... מג'יק סרקל כן יהיה שימושי. כי יש פה סופר סטרונג אנד דד. יכול להיות שזה כבר לא נמצא, אני הפסקתי לעדכן. בסדר, אם לא נמצא אז לא צריך. אני פשוט, אני חושב, כרגע עושה... זה? אם לא נמצא, לא צריך. כן, באמת, זה מסביר למה אני לא מוצא את זה. אוקיי, משום מה הכל נתקע לי. אז אתה חושב שזה לא ייתקע. נרן, תפסיק לעשות שטויות בבקשה. לא, המפה נתקעה לי. כל השאר עדיין עובד.
ניסית לסגור אותו ולפתוח מחדש? אני מנסה עכשיו. You're welcome. אוקיי, אז Nobody knows. טוב, חבר'ה, אל תשכחו שיש לנו את המפה שגילינו, שאברוס גילה. איזה מפה? המפה אברוס. תגלול טיפה למעלה בצ'אט פה בדיסקורד. או, יס. אוקיי. בוא נראה, אני יכול להדביק את זה פה לצ'אט, זה יפעל? יש רק דרך אחת לנסות. הנה. זה עבד. נחמד. ואז אנחנו יכולים לפתוח את זה על המסך. יש שם טוב. כן, אז אנחנו יודעים ש... אז... לדעתי... אוקיי, אז אנחנו נמצאים כאן, רגנר אומר לכם. התוכנית היא להגיע דרך המסדרון. לעלות למעלה. ליתר, להבהרה, לוודא שכולם on the same page, כשרגנר אומר כאן, גם אם שחר לא מתכוון, הוא מצביע על הכוכב השמאלי במפה העליונה. כן, אבל אני... כן, רגע, אני חושבת שבגלל שכתוב את זה, שהנוטיק אמר, כאילו, ליד הנוטיק היה כתוב שמסוכן לעלות למעלה והכל, בוא נעלה למעלה מהצד לא של הנוטיק. אוקיי. מהצד המזרחי. שני דברים, רגע. האם צ'יל דמג' מה אני יודע על דף נייט? שנייה. רק לוודא, דף נייט לא... לא סקול נייט. אתה יודע שקשה להם לבטוח באנשים, אבל once you have their trust, you have it for life. Unlife. אוקיי. What do we know about Sailor? What do we know about Sailor? סליחה, אני עדיין מעכל את זה. אני לא זוכר הרבה על הדף נייטס, כי פעם אחת שהשתמשתי בהם, השתמשתי בגרסה מחוזקת שיצרתי. אני זוכר שרנס התחיל לדבר איתנו על זה בפעם הקודמת, שהם פלדינים, ש... עשו משהו מאוד נוראי, שברו את השבועה שלנו. אז אנחנו בתור שחקנים דיברנו עליהם. לא, גם ערן אמר משהו. אני חושב שאמרתי זה, ואמרתי זה, זאת אומרת, אני חושב שאמרתי זה בקשר של, באמת, זה דמויות עדות. כן, לא, אבל לפי שבנתי זה לא היה, זה לא עשינו user recognition. אוקיי, יש לי בדרג רולר כזה של waypoint, וזה מה שנשתמש כדי לבחון, וזה גם חוסך לאנימציה. Death Knights. בגלל שהיא אמרה לכם Death Knight, אז לפחות הבנתם את זה, תרגישו חופשי לגלגל זה יהיה רליג'ן. רליג'ן, יאללה אברוס, זה שלך. זהו, אני מתייחס לכל הדבר הזה בתור פרנורמל או סופרנטורל, כי that's basically what they are. Thank you, לפחות רגנר מגלגל טוב, אני מגלגל 5-6-7. בסדר, שיר יודעת יותר, שיר יודעת יותר, כי היא במקרה שמעה על זה, ואז רגנר. תשאירו את הדת לאנשי הדת. לדעתי. בדרך כלל, כשפלדין שובר את השבועה שלו, כשהוא עושה משהו נגד ה-tenants of the oath, כשהוא מפר הוראות או עקרונות של האל שלו, הוא הופך ל-Oath Breaker. על אותו עיקרון, פלדין גם יכול להפוך ל-Death Knight, אבל הוא צריך לעשות משהו כל כך גרוע וכל כך נוראי כדי תכלס לדלג על Oath Breaker ולהפוך ל-Death Knight. תכלס, הוא צריך פשוט נורא נורא גרוע ולמות, ואז הוא הופך ל-Death Knight. כן. עכשיו, רגנר גלגל... 20 טבעי. שנייה. דבר ראשון, ידע כללי שאתה מוריד פחות או יותר לדעת, Death Knight הוא undead. אתם יודעים את זה מיד. Death Knight הוא undead, והוא CR 17, אז זה כמה שנשאר לכם. רגע, למה שאלנו על Death Knight? אנחנו יודעים שיש Death Knight למעלה? כן, שניים האחים שלה הפכו ל-Death Knights.
הבנתי. לא, אחים שלה, דודים שלה, אני כבר לא סגור על העץ המשפחתי שלה, לא כתבתי אותו. אני בעד... יכול להיות שהם גם וגם, אני לא הייתי מופתע במשפחה הזאת. אני בעד דברים שהם אופנסיב. שנייה, לפני זה, בגלל שהוא undead, אתם יודעים שהם תכלס לא ישנים, לא אוכלים, לא נושמים, whatever. ובעוד Oathbreaker אפשר להחזיר למוטב, Death Knights... They are too far gone. רק אם האל יכסה עליו כשמשמידים אותו או מיד לפני, יש לו סיכוי לחזור לחיק האל. אבל זהו. איך יש לו סיכוי לחזור לחיק האל? אם הוא כל כך מתחרט שהאל עצמו או שליח שלו אומר לו you are forgiven, כשמשמידים אותו או מספיק זמן לפני, רק אז הוא עוד איכשהו יש לו סיכוי לחזור לחסדי האל in the afterlife. והוא מתפוגג. אחרת, there's no turning back. אוקיי, אתה רוצה לדעת עליו. אני בעד דברים שהם אופנסיב, כי אני רוצה לדעת מה להחליט. כן, אני שואל, immunities ו-vulnerabilities. לא, אופנסיב שהוא עושה, לא אופנסיב שאנחנו עושים. אבל אנחנו צריכים לדעת איך לפגוע בו גם, לא? כן, החדש שלך, אתה זה שרוצה לדעת. כן. אני מעדיף לדעת מה אני צריך להגן מאשר זה, כי כאילו זה יהיה... יש לנו 7 נקודות, זאת אומרת כמה... אתה רוצה לקחת איזה הידן אופנסיב רזיסטנס, ואז זה חזר, מחסל לך את כל ה7? יאללה. הידן אופנסיב ורזיסטנס. רוצה אתם עדיף אימיוניטיז. אתה רוצה אימיוניטיז? אימיוניטיז אין מספיק, כי אימיוניטיז זה 4 ו... ואידן אופנסיב זה 4. הבנתי. טוב, אז בסדר, זה רזיסטנס. גרגל מספר, גרגל ביה זוגית. ביה זוגית. 332. יום אבוא וערן נגן בגלגל קובייה אי רציונלי. רגע, רגע. לא, זה לא היה נכון. 1D... עכשיו אני יודע אם אתה יכול. אבל יש 32 שקשה לחלק את זה חלקים, אבל כרגע זה לא משנה כי אין להם רזיסטנסס. אה! אוקיי, נהדר. והידן אופנסס? הידן אופנסס. אחד... זה מה פשוט גלגל קובייה זוגית. אני אספור לעצמי. אתה לא יכול לגלגל משהו שיותר קל לספור? זה זוגי, רצית זוגי. וכבר היה לי את זה במוכן. אני יכול לגלגל 1D2, אתה רוצה? לא, אני צריך שזה יהיה זוגי גדול יותר, אבל לא מטורף. D20 פשוט, הנה תהנה. 2.5? הוא לא מקבל אירציונלים. לא, אני חושב שהוא לא מקבל חזקות. ערן, עזוב, כי גלגלתי D20, יצא 20. אוקיי. אז זה מה, בגלל שגלגלת גבוה ומגניב, אני אתן לך את התשובה היותר קשה. לא, אל תנסה שברים, פשוט נעשה איזה משהו, נקודה משהו, לא יודע. יש לו... יש לו יכולת שהיא סוג של להטיל a hellish undead fireball רק יותר גרוע. Oh damn. זה נזק כיף. לא רק. אתה לא אומר לי את זה. אוקיי. לא, אז אני אומר לכם את זה. זה יכול להיות נזק כיף, אבל... לא רק, אני חושב. אוקיי, רן, יופי, את היכולת שאני זוכר שיש להם אמרת, נפלא, תודה. עכשיו זה לא, עכשיו אני לא צריך שקר לעצמי. רגנר יש לו חסינות מ... רזיסטנט לפייר. לאש. לאש, אני יכול להטיל על שיר פייר שילד. אני גם חושב שזה צריך להגיד לכם, אל תעמדו שלושתכם בצורה של פיירבול.
וגם בגלל שלא היה רזיסנסס, אני אתן לכם את זה גם בנוסף, הם אקס פלדינס, אז צפה גם לחלק מזה. סמייט. סמייט אול דה ווי. זה כנראה יהיה סמייטס דה הולי, בניגוד לסמייטס דה אנהולי, או סמייט דה ליבינג. רגע, מה עכשיו בפאת'פיינדר הם אמרו? יש הולי ו... לא, אין הולי, יש משהו אחר. לא, הם אמרו הולי ואנהולי, כדי לא להגיד פוזיטיב ונגטיב. שלא תהיה להם בעיה בתוכנה, כמובן. שלפי דעתי זה מטופש, כי כמובן, לא יודע, בתור פיזיקאי ריאליסט, כשאומרים לי פוזיטיב ונגטיב, זה הרבה יותר מסתדר לי מאשר הולי ואנהולי. היי, תגיד, ערן, אתה סידרת את ה-Necklace of Prayers, שזה אחרי מופיע ככה? אתה עשית את זה? לא, סתם, חשבתי שאתה אולי סידרת את זה. אלון, שיום שיכולה לשתות אחד מה-Fire Resistance Potions. שזה נראה איך? נקלשה. אני אשים את התמונה. כן, ה-Fire Shield שלך, אבל זה ריכוז, לא? לא. לא זוכר אם... אוקיי, נפלא. זה לא ריכוז, ולהפך, שיר היא בגלל שהיא טנקרית, זה יכניס יותר דמג', כי יכתפו שתי די... שתי די פייר, שתי די אייץ' מונה פייר, ושתי די... וכל ה... מה שהיא אוהבת לעשות של הקרח. זה קצת מוזר, אבל זה מגניב. שחוטפים את ה... איך... מה היא עושה? אני לא זוכר את השם של הקסם הזה. ארמור אוף אגתיס. ארמור אוף אגתיס. פלוס פייר שיט. זאת אומרת שכל פעם שמכניסים לשיר מכה, חוטפים הרבה מאוד נזק. כן, אבל בכל מקרה שיר תשים בתיק של ה... פושן אוף פייר רזיסטנס ליתר ביטחון. אני לא מסתכל ב... איזה עוד פושן? אני לא מסתכל ב-OC בזמן משחק, כי זה דופק לי את ה-overlay. אז אם אתה רוצה שתשים את זה בצ'אט פה, או משהו כזה. שוב. אבל עכשיו בגלל שהזכרת לי, אני כן יכול לקשר לך את הלחשים ישירות שם, שיהיה לך קצת יותר נוח. קול. לא אוסיף את הפושן אוף רזיסטנס? משהו שאני נהנה, נהנה ולא נהנה, זה שילוב ב-Ref of the Righteous, זה שלפני קרבות אתה חייב להתכונן. כאילו אתה כזה, טוב, אתה, זה, ואתה כזה, סטאקים של איזה שש קסמים, זה כזה, אוקיי, חבר'ה. אני דווקא מאוד אוהב את זה. אני, לא, אמרתי, אני אוהב ולא אוהב, יש לי קטעים שזה כזה, גאד, זה מתיש שכל פעם אני חייב להחלט. אה, לא, אמרתי. מצד שני זה מגניב, כי זה כזה. הנה סטוס עם 35 AC. מה שעשיתי זה הוספתי, הגדרתי את נקלס אוף פריירס בתור מג'יק אייטם מבחינת המכניקה, מבחינת התוכנה, וזה אמור לאפשר, זה שם לך את זה ברשימה. זה עלול לא לעבוד כמו שצריך מבחינת כמה לחשים אתה יכול להטיל, אבל אנחנו נתמודד. יאללה, חברים, בואו נצא לדרך. שמנו ודיברנו מספיק זמן, זמן לעבודה. וגם, אני היום גיליתי שהולכת לצאת עכשיו DLC 60 ל-Wrath of the Righteous, אז אני יותר דוחה את הפלייפור שלי. אני... אתה מבין שזה משחק שאתה לא יכול לסיים בפלייפור אחד. אתה עשית את הראשון. אל תשכח. עשית אחד כבר? את הראשון סיימתי, את קינגמקר. קינגמקר, סבבה, אני אומר לך, למשחק הזה, זה פלייפור אחד, זה כאילו... אוקיי, בסדר. אבל כן, זה 150 שעות, ואני לא הולך לעשות זה פעמיים לעתים קרובות. כנראה שלא. טוב, רגע, רגע, חכה לפני שאתה עולה, שירות צלטתי לעצמה, ארמור פאגטיס. למעלה או למטה, לא ראיתי. חר מדי. מאוחר מדי, רגנר עלה למעלה, הוא רואה מסדרון עם דלת בסופו ופנייה שמאלה. תמשיך. אני ממתין, עכשיו אני ממתין לחברים המאוד איטיים שלי. היי, אני אמור להיות הגמד מבינינו. נכון, אתה הגמד. עם היי ידיעה. הגמד אתה וגם ירשת? I am the dwarf. הגמד אתה וגם ירשת? בואו נמשיך לפני ש... I am a dwarf and I'm dwarfing a dwarf. היי, ערן, אני... דבר אחד, כי אני בטוח שאנחנו נחטוף את זה. אז אני מטיל על עצמי את זה. לא, לא, שחר, לצד השני, אנחנו יודעים איך המבנה בנוי. אוקיי, רציתי לצמן לכם שיש דד ובטל פתחתי אותה. כן, בואו נפתח את המפה שכולם יכולים לראות ונשים אותה רגע בצד כדי שנוכל לשלוף אותה מהר. רגע, למה? אוקיי, למה?
אבל באמת, אני לא צריך, אבל כדאי שאתם תרצו, ולא באמת תרגיש חופשי לשאול אותי על הטופוגרפיה של הקומה הזאת כמה שאתם רוצים. אברוס, איפה אתה? לאן ברחת? רגע, אני מטיל קסם. ערן, לפי מה, אז המסדרון פה אמור להיות 1 על 1, 2 על 2 או 3 על 3. כי אם אני מנסה ללכת לקוביה למעלה ולמטה, a wall. אתה לא יכול. הוא בקרונית, הוא אחד וחצי משני הצדדים. הוא משהו כמו 2 מטר, רוחב. אוקיי. Elemental Mage Armor, אני זוכר את זה, תמתין רגע. אתה מטיל את זה על עצמך. נכון. מה שאומר שה-AC שלך, כיוונו את זה דרך ה-AC, לא? לא. אמרנו שנוסיף בשביל זה אפקט של Elemental Mage Armor. נכון. שזה אותו דבר, רק... פלוס אחד. פלוס אחד? רגע. לא אוברייד, כן אוברייד, אבל לא את ה-AC, את ה-AC... שיט. אתה איש ציצועה. מה? תרגמתי מה שאמרת. כנראה שדפקתי את איך שזה עובד, אבל בשביל המייג' ארמור... AC calculation, אוברייד ל... לפלוס דקסטריטי. אין לי רגע, עוד ניסיון אחד אחרת אני מבטר. AC קלק ל-14 פלוס דקסטריטי. איך אני אומר דקסטריטי? D-E-X, Dex. לא, לא בדיוק ככה. תן לי לוודא, אם אתה לא מוצא אז... לא, לא, attributes, details. איפה הם שמים את זה? abilities. abilities זה הגיוני. זה נשמע הגיוני. אוקיי, אז 14 פלוס dexterity, זה אמור לעבוד. זה לא עבד. לא, אני עם AC של 0. בוא נסתכל על ה-Soul of the Forge שלי, כי הוא אמור גם לעלות לי את ה-AC. בוא נראה. effects. אטריביוטס נקודה AC, לא? לא, אתה עושה שטרודל, מוד, ואז אמרו אותך אחרי מודפייר, אתה יכול לעשות נקודה או משהו אחר כדי לומר לו איזה מודפייר, אם אני זוכר נכון. שטרודל... הכי פשוט. אני פשוט עורך את מייג' ארמור שיש עליי. עכשיו. כן, זה כנראה יהיה הכי קל. לא, זהו, העניין שמייג' ארמור אומר לשיטה, תחשב את זה כמו מייג' ארמור, שזה לא עוזר לנו. תגיד לשיטה שזה כמו מייג' ארמור. לא, תקשיב, לאפקט, פשוט תעשה פלוס במייג' ארמור, עד, אחד, AC. לא הבנתי כלום. כאילו... אנחנו עושים קוסטום פורמולה של 14, של... לא, זה לא טוב. בוא נראה אז שנייה מה הוא עושה לשילד אוף פייט. רגע, מה הוא עושה לשילד פשוט? אני כאילו לא נחתי, אז רגע. אני מסמן... אוקיי, ערן. סיסטם אטריביוט AC בונוס, אד פלוס אחד. תוסיף את השורה באפקט. כן, זהו, חשבתי לעשות את זה בהתחלה עם משהו כמו Clock of Protection, אבל... sure, whatever. אתה יודע מה? יהיה לי יותר קל אם פשוט ארוך את הבריסרס אוף דפנס ואוסיף 3 במקום 2. 3? כאילו לשנות את הבריסרס אוף דפנס שלו. כן. כרגע יותר קל. למה לא? תקשיב. אוקיי, בוא נמשיך. יאללה, נמשיך. יוצאת נגד לייטנינג. Thank you. כן, תזכור את זה לעצמך. אני רושע, הכנסתי את זה כאטריביוט. למה? כי יש דרקון כחול, ליץ'. ערן, למה אני מכיר אותך? תפסיק לחפש איך לעשות את זה. אוקיי. לא, אני יצרתי אפקט שעושה את זה, אבל אני אבטל אותו. אוקיי. פה יש ספסלים
שטיח או שניים, מדפים, מה שנראה כמו משהו שאולי בעבר היה מתקן לתלות עליו משהו. יש פה כמה כיסאות, שולחן, קופי טייבל, והכל הפוך על הרצפה, שרוף, חרוך, יש חורים ברצפה, יש חורים בקירות, יש חורים בתקרה, ונראה כאילו מישהו, מישהו מאוד מאוד התעצבן. חבר'ה, רק לפני שנמשיך רגע, אני שכחתי לסדר משהו אצלי באטיבוס, אבל אנחנו רוצים לרוץ כמה שיותר מהר לקומה הבאה, או אנחנו רוצים לפגוש בבחורים פה? אני חושב שאולי אנחנו רוצים לפגוש בבחורים, אולי אפשר לדבר איתם. אז בואו נחפש את המקום. קדימה, בואו לדלת. בואו נחפש במקום ודילג על כל המקום. וכן, אנחנו במקום החדשה. הברוס גלגל אינבסטיגיישן. אינבסטיגיישן לקומה? כן. אינבסטיגיישן שיעקוב אחריו לאורך כל הזמן. ביתרון, גלגלת... כן, אתה באמת מגלגל גרוע היום, מה קרה? אוקיי, אז אכן גלגול פחות טוב מפעם קודמת. כן, פחות טוב מ-20 TV. אז אני אשמור אותו פה. אחלה. טוב, אז שיר דוי תדפוק על הדלת לפני שהיא תפתח אותה. לדפוק על הדלת. לא ציפיתי לזה. הדלת מוציאה יד ודופקת עליך בחזרה. לא. אבל טוב שזכרת לי משהו. מי מכם? מי מכם יכול להיות מגניב אבל לא כרגע? מימיקים, שזה כמו מימיקים רק עם דלת כי יש לו ד' לפני. שזה כמו מימיקים רק דלי. אוקיי, זה מטופש אבל בסדר. איך יגיבו לדפיקה על הדלת? או, ממש אתגר מטרן. איך להגיד לזה? אני ארגיד לשחקנים שניגשים לדלת שהיא בבירור לא ניתנת לפתיחה ומנסים לפתוח אותה. איך להתמודד עם הוסטיליטי? להיות נחמדים. אני אוהב את זה, זה מבלבל אותם. אוקיי, אתם שומעים מבפנים קול שקצת חורק וזקן שתכלס שואל אתכם, who is it? שלום, אנחנו פה מבקרים באחוזה, אפשר להיכנס ולדון איתך במקום? על המקום? זה השליח של הפיצה. כן, הדלת פתוחה. בסדר, תודה רבה. אני קצת רוצה, אני קצת רציתי שרגנר יגיד, אנחנו שליחים של מורדין, יש לך כמה דקות לדבר על הגדול ביותר שיהיה. על מושיענו. כן, ערן, שיר עדיין חוששת לטריקרי, כי זה, יש פה דף נייט, אז היא בזהירות נכנסת, כאילו מוכנה לקפוץ אחורה. וכן, תפתח את הדלת. שיר פותחת את הדלת בשיא הזהירות. היא אפילו לא חורקת. אין שום חוט מתוח או משהו שעלול להטריע על דבר כזה. אין שום רמבלינג. הדלת פתחת בעדינות וביופי. בפנים החדר לא כזה גדול. מרוהט בפשטות, יש מיטה יחסית פשוטה מעץ, שלמעלה נראה קצת ישן. יש שולחן כתיבה, ועל הקיר מולכם יש שטיח קיר שהוא תכלס סוג של family portrait של חלק מהמשפחת Shadow Desk שכבר ראיתם, אבל it looks a bit off. זאת אומרת, זה מזכיר לכם את האלה שכבר ראיתם, אבל משהו שם לא בסדר. ונסוב לשולחן יושב בן אדם זקן, יש לו שיער לבן וזקן אבות, ולפחות מבט לובש גלימות גם די פשוטות, מבט כזה הוא נראה בן אדם.
הוא מסתובב לכיוונכם, ואתם רואים שבמקום עיניים פשוט חלק. אין גבות, אין ארובות, אין ברידג', יש פשוט חלק ואף. הוא מסתכל לכיוונכם. אוקיי. אז יש לו? כן. זה פשוט עיניים, זה אפילו נראה כאילו ארובות עיניים כבר לא שם. טוב, אז מכיוון שהיא קיבלה אישור להיכנס לדבר איתו, אז היא נכנסת עם יד מושטת לחיצה, פשוטה גיים פוזד. כן. אני לוחץ את היד. שלום, נבדקים חדשים? אני לא בטוחה, אדון שלו דסק. אנחנו פה אנשים עובדים, אנחנו, אתה יכול לקרוא לנו שכירים, שליחים, פותרי בעיות, חוקרים. אנחנו מטיילים במבוך והגענו לקומה הנחמדה שלכם שנמצאת בקצה הקיום. ורצינו לדעת אם יש לכם עבודה להציע לנו. וכמובן דרך חזרה. ברגע שככל שאת ממשיכה לדבר זה נראה כאילו הוא לוקח אותך פחות ופחות ברצינות. וכשאת אומרת משהו על דרך חזרה, נפרס על הפנים שלו חיוך, והוא מניח יד על הכתף שלך. כמובן, במה אני יכול לעזור? אתה תוכל רק לספר לנו פה על האזור ומה יש פה, אדוני? מאוד דומה, רק אפילו בלי הברידג'. זאת אומרת, אין את הגשר של האף אפילו. לא, הגשר של האף יש, אבל את הבראוריג', סליחה, הבראוריג', אין. זה פשוט נראה אותו חלק. זה פשוט בצח ארוך עם אף עליו. אוקיי. תרצה במקרה אז לזכור אותנו, או להשתמש בשירותינו? לא, אני יודע שהשירותים שלכם זה לא מה שאני צריך. מה אתה כן צריך? אולי נוכל לעזור לך. זה לא שאני צריך כרגע, אבל מה באמת חסר לי שוליה, מישהו שבאמת שהוא לא סתם אידיוט. הוא עוצר לו עוד כמה שניות כשהוא מסתכל על שיר, לא יותר מדי מקובע בדעותיו, והוא עוצר לו כמה שניות להסתכל על רגנר, אלא מישהו שעם הראש שלו פתוח ובמיוחד פתוח ללמידה מאנשים טובים ממנו, והוא מסתכל על אברוס. ולכמה זמן אתה תרצה את השוליה הזו? מה תוחלת החיים שלכם? השיר כזה שואלת בטלפתיה את אברוס, אברוס, כמה מאות שנים אתם חיים? אלפים חיים אלפים? יכולים להגיע לאלפים? אלפים בדרך כלל חיים למאות בודדות, לאיזה 600-700 בו נחשב אלדר. אוקיי, אז יש לאברוס עוד איזה 500 שנה בערך? 400? היא אומרת כן, רוב הסיכויים איזה עוד 200-300 שנה בחור יכול להיות, אבל זה נשמע מצוין, השולי הקודם שלי החזיק פחות. אבל השאלה היא גם אתה מתכן להשאיר אותו בתור שוליה לתמיד? כי די חרבה לי לאבד אותו. אין דרך לצאת מכאן. מה זאת אומרת? ידוע לנו כבר על יציאה שנעשתה מהמקום. אני יודע על מי אתם מדברים, זה לא היה כל כך פשוט. אולי אתם כן יכולים לעזור לי במשהו. בקשר ל... הוא כזה מחייך שהוא שמסתכל על שיר, אפשר להגיד שאזור המחקר שלי הוא תמרון מרחב ומעבר דרכו, וזה גם חלק מהניסויים ש... לבני הדודים שלו אני אפילו לא זוכר. מרחב כל כך מורכבת של משפחה. זה משפחתי, שיגיד פשוט. כן. אני חושב שהם הדודים שלו. אז כן, אז אני אגיד ששוב, לצערי הבן אדם הזה, שלא שאלתם את השם שלו, זה בדיוק מה שבאתי לבוא ולשאול. לא מצוין יותר מדי בפרטים על הקומה הזאת, רק בכמה נקודות מאוד ספציפיות.
לא יודע למה. אני צריך לבדוק אורוויקי, אפשר להתחיל לבדוק אורוויקי. אנחנו חייבים להתחיל לשאול אנשים את השמות שלהם, באמת, אנשים כבר שחקים שנים. שיר קראה לו אדון שדו דסק, זה טכנית נכון לכל הגברים פה. זה סבירות גבוהה שזה נכון. כן, סבירות גבוהה שזה נכון, אבל גם מנומס לדעת מי האינדיבידואל שאתה מדבר איתו. אז זה אומר שחלק... פשוט השם לא... חלק מהניסויים של הדודים שלי גם מערבים דברים כאלו. אחת הסיבות שאני נכנסתי לזה, ואולי גם קצת התקש, לא חשוב. אז... אם תרצו, תוכלו ללכת אליהם ולהצטרף לזה, אני אשמח לדעת את התוצאות. אדוני, מה שמך בבקשה? כמה לא מנומס מצידי, אני הוא ורטרנד שדו דסק. נעים מאוד, אני הוא רגנר, זוהי עמיתתי שיר כפי שהכרת, ושם זהו אברוס. נעים מאוד, אז אתם רוצים ל... לשרת אותי כשוליה, או רק את הניסויים? בוא נלך לניסויים לדעתי, לא? אפשר לעשות אם זה יוציא אותנו מכאן. אז זהו, זו השאלה שלי. אותו הבחור שהזכרנו שאמרת שאתה מכיר אותו ושהוא הצליח לצאת מכאן, האם אתה זה שהצליח לגרום לו לצאת? לא, הוא בא, וגם כמוכם, לצערי הוא עשה פחות מנומס מכם, הוא די התפרץ לדלת. הוא כבר מסתכל על הדלת בחמלה כזאת, כאילו היא עברה התעללות והיו צריכים לנחם אותה. והוא... איך הוא מסתכל על הדלת כשאין לו עיניים? זהו, הוא אין לו עיניים, אבל אתה רואה אותו כזה, מפנה את מבטו כאילו הוא מסתכל, זה כמו שאנשים עיוורים מפנים אליך את העיניים, רק יותר מטרים. אז הוא התפרץ לפה, וברגע שהוא ראה שאני לא כזה מעניין ואין לו ממש עניין בי, אז הוא פשוט הלך לדרכו. אני מניח שהוא השתתף בניסוי של אחד הדודים שלי, וכנראה אם אתם רואים שהוא חזר, אז הוא מצא את דרכו חזר. תוכל לך. מה הקשר שלך לדלסר ודסמיר? זה... לפחות שאירן יעשה פוז בדברים האלה, שלא יקפצו לי דקות. זלפר ודזמיר הם הדוד ודודה שלו. זה מה שהוא אמר. דוד ודודה? כן. דוד ודודה והדוד. דוד ודודה שלו? דוד ודודה שלו. כן. הם... בן של מי? מה? בן של מי? הוא הבן של... פשוט תן לנו את כל העת, זרוק עלינו את העת. אתה צוחק, אבל אני מתחיל לסרטט פה למעלה עת. יפה. הוא לא אמר לכם בן של מי. אבל אז שואל? בסדר, תשאיר קופסה ריקה בינתיים, אלון. תשאיר קופסה ריקה. בינתיים? אבל ממה שאתם יודעים, מה שמליסרה תיארה לכם, דזמיר וזלתר היו הבני דודים, סליחה, האחיינים של זריון ומרגרסטה, שדי הביאו את כולם לפה, והם הילדים של אחותו של, של זריון, ירליסרה, והוא מ... עץ אחר שמגיע מזריון. אני... יש איבדתי פה. כן, אני... זה מורכב והם לא מתארים את זה יותר מדי. טוב, אז תואיל בטובך להכווין אותנו אל הדודים שלך שמבצעים את הניסויים? למה כשאני מחפש 5E ורטרנד, אני מקבל את ברטרנד בל. ומה... גם פה הם לא אומרים יותר מדי. כי לא תורכים לציין דברים חשובים ומעניינים כמו בעצם המשפחתי שלהם. זה פאק חשוב פה, אני כאילו מנסה להבין עם מי אני מדבר, יש פה עץ שלם של משפחה. משפחת הסולן, כן. כן, וכאילו,
אתה רוצה... אתה לא יודע שזה משפחת הצולה הזה הולך להיות בלגן וסלט, וחלקים שלפעמים מתחברים מחדש כזה, עושים לך סללומים בקשרים? תראה, הם תקועים פה מעל 100 ומשהו שנה, ברור לי שיש פה קצת סלטים. אוקיי? בוא נשים את זה. כן, אבל הם לא מתבגרים. זהו, יש פה גם נושא של המשפחה עקרה לפה לפני איזה 700 שנה, ו... בגלל שהם לא מתבגרים, אז אמבריאוז לא גדלים גם ברחם אם הם נוצרים, אתה מבין? אז הם בחיים לא תיווצר לך לידה. ועדיין... משהו פה קצת... בסדר, הם מצילים, זה בסלט, זה חלק. טוב, אז שירה, אתה תואיל בטובך להוביל אותנו אליהם? או להכביל אותנו לכל הכל הפחות? יש לי פה עוד דברים שאני עובד עליהם. את רואה באמת שיש על ה... על השולחן שלו איזה שני ספרים פתוחים וכמה מגילות נוטס מלאות וגם יש לו מגירות שם שמי יודע מחביאות אולי עוד כמה כתבים והוא אומר יש לי עוד כמה דברים שאני צריך לעבור עליהם פה תרגישו חופשי להמשיך להסתובב והוא אומר את זה בהנחה שברליין לא תגיע אליכם קודם ואני חושב שדווקא יהיה יותר מעניין אם תמצאו את המדרגות בעצמכם הם נמצאים בקומה מעל? כן אוקיי, אז סבבה, אז אנחנו כבר יודעים לאן ללכת, תודה לך מי זה ברליין או מי זו? אחותי מי זו ברליין? כן אני אומר זה נכון, ברליין הדודה של אחות של סבתו מהצד השלישי של המשפחה. למה לא אמרת? לא אחותו, בתודה שלו מדרגה שנייה. ולמה עדיף שלא נפגוש באדון ורטנד שדו דסק? בעוד אני מעדיף לגייס משתתפים בצורה... אני מנסה לפנות אל ליבם וסקרנותם, אבל אני לא עושה יותר מזה. ברליין נוטה להכריח אנשים לתוך הניסויים שלה בצורה אלימה יותר. עכשיו, זה לא מפריע לי אישית, זה בחירה שלה, אבל... אני חושב שזה יהיה משעשע יותר, אם תדעו שהדבר הזה יכול לקרות את ה... והוא כזה מקרב אליו איזשהו דף שעליו נניח כסת דיו לקודמים שהגיעו לא אמרתי זה, התוצאות היו מעניינות תוכל לספר לנו איזה ניסויים היא עושה? היא עוסקת יותר בצד הביולוגי של מהות הקיום ואיך אפשר להשפיע על התהליכים האלו הבנתי ואתה מתעסק יותר במרחב כן, טופולוגיה, נושא מאוד מעניין אז להגיד לך את האמת, יש סיכוי טוב שאם לא נצליח עם הדודים שלך שאולי נחזור אליך לכאן שהילידנו החכם אולי ילמד ממך מספר דברים ויחליף איתך מידע שכבר יש לו כן נשמח הוא נסתכל רגע גם כזה מנסה לחשוב על משהו ואז בודק כמה דפים משומרים בודק בכמה מגירות הרישום האחרון שלי הוא מלפני 103 שנים מה השתנה בחוץ בזמן הזה? אני נשאיר לך אפשר להשאיר לך מסמכים מפורטים על זה אבל כמו שאתה יודע אנחנו די רוצים לראות אם יש לנו דרך לצאת אם תוכל לעזור לנו כמובן שנוכל להיות יותר משוכנעים לעבוד מהר יותר על לתת לך דיווח מידע ומאוד אני מוצא את זה שזה מרתק גם מבחינה חיצונית לראות אנשים לומדים דברים חדשים אז יש דברים שאני לא אספר לכם אבל תשאלו אולי משהו אני יכול להגיד אירן שני דברים אחד נכון כשיש אשליות אתה יכול לנסות לראות דרכן אז כשאתה מגלגל איזשהו investigation נגד ה-CLDC
אז אני, קודם כל, רגנר ינסה להבין האם זה אשליה הפנים שלו, שזה באמת נראה. אוקיי, אז במקרה נמצא. הזה אתה פשוט תגיד לי, אני מנסה להבין האם הפנים שלו זה אשליה או שזה אמיתי. כן. או שאתה אומר לו, attempting to disbelieve. לא, אני שונא, אני שונא את זה, זה תצירה למכניקה. וזה פאקינג קלישה. למיטב ידיעתך זה נראה אמיתי. אדוני, אפשר אולי לשאול שאלה, בתקווה שלא לפגוע בך כמובן, אבל פשוט תקרא לזה סקרנות. ברגע שאתה אומר את זה, הוא כזה נשען רגע לאחור, קצת משלב את הידיים שלו, מרים רגע לרגע כזה. כן. קודם כל, אני רואה שלא, אין עיניים, שאין לך עיניים, לפחות לא לפי מה שאנחנו יכולים לראות. אבל נראה שאתה עדיין רואה. זה כזה, הוא בריך אומר, אין עיניים. או, אתה בטח ה-observant of the group. האמת שזה... האמת שבאופן אירוני זה נכון, אבל לא משנה. זה פשוט מקדים את השאלה, כי אני רואה שאתה עדיין יכול לראות, אז... איך אתה רואה אם אתה לא משתמש בעיניים? אני הקרבתי את ראייתי הטבעית הניתנת מלידה תמורת ראייה נרחבת יותר. לכן גם ידעתי שאתם מגיעים. הבנתי. וזה גם מסביר שאתה עדיין יכול לראות את כל מה שכתוב כאן, את מה שיש בחדר, את הספרים שאתה קורא. חשוב מאוד לציין, אם אתה מסתכל באמת, אתה רואה שיש המון המון נוטס על השולחן שלו, אבל רק חלק מזה אקשולי בכתב. הרוב למען האמת זה ב... ברייל? כן, זה סוג של ברייל. זה כל מיני נקודות וחריטות. הבנתי, אז גם כשהוא קורא עכשיו בספר הוא קורא עם נקודות וחריטות? כן. אז יש לו סוג של בליינד סייט כזה? מעניין. הבנתי. והספר לחשים שלך, אני מבין, הוא גם כתוב בצורה הזאת? זה מעניין. אתה לא יודע שזה לא מנומס לשאול שף על הספר לחשים שלו? אני לא יודע הרבה על השופים והקסמים שלהם וכל זה, אני לא יודע. פחות... מנוסה בתחום הארקני. הוא שימו לך אספק כזה, תפסיק רגע, הוא מסתכל שירות על אברוס. אדוני, איפה ספר הלחשים שלך? אתה שואל שאלות לא מנומסות. אתה רואה? גם החבר שלך יודע את זה. כמו שאמרתי, קוסם אחד ידע אולי להגיד את זה יותר לקוסם אחר. זה עניין של קוסמים, כמובן. סלח לי, כמובן, לא התכוונתי לפגוע. אתה כבר עושה את זה שוב. אני מניח גם חברך פה, אשפים, קוסמים הם אלה שעושים אשליות פשוטות לילדים. או, כמובן, קבל שוב את סליחתי. אשפים, הכוונה. ובכן, היה לנו את הכבוד לפגוש אותך, וייתכן שניפגש שוב. אם תשרדו את כמה שעות הבאות, אני אשמח ל... לשמוע על חוויותיכם לפני שאתם עוזבים או מועזבים כמובן. טוב, אז כן, אז דברי בטלון רגע פשוט הולך הצידה. רגע, שאלה קטנה עוד, מה היחס שלך עם מליסרה? תן לי רגע לוודא, כי שוב זה פריקי מסובך. שוב, כי אתה צריך להבין מי פה עם מי. היי, זה פאקינג לנווט בנדי המשפחה הארורה הזאת. רגע. תראה לי את זה שוב. היא בת דודה שלו. בת דודה, כלומר היא בת של איזה אח אחר? כן. אוקיי. אחלה. מה שצריך להבין לגבי משפחות אצולה זה שבדרך כלל יש הורים ויש כמה ילדים, ואז הבן הבכור או משהו כזה יורש את האחוזה והשאר הולכים לעשות את הרויאלטי והשאר הולכים לעשות דברים אחרים, כשהם
ברונים או משהו כזה, אבל עושים דברים שלהם. כן, לא, הנקודה היא כאילו, זה טוב לדעת מה היחס הזה, אבל התכוונתי גם מה היחס שלו ושלה, כאילו אם יש להם קשר כלשהו. אני לפעמים יורד לדבר איתה, היא אישה מאוד מלומדת, אני לפעמים משאיל ממנה ספרים, משאיל לה ספרים, אבל לרוב אני באמת פה עסוק בעיסוקיי. אבל אין איזה יחס לעוינות ביניכם או משהו. לא, היא מאוד מאוד נחמדה, היא אולי אפילו, היא רק קצת פשוטה מבחינתי, היא בניגוד לרוב, לרובנו מהמשפחה, דחתה את הסודות והוונדרס שהמקום הזה מאפשר לנו. תגיד, מה הדבר המומחיות שלך בכיוון טיונינג פורק? כמה היית מגדיר את עצמך בתור מומחה למישורים בנושא הזה? איך היית מגדירה את הרמה הכי גבוהה? מעל מה שנראה אפשרי. אז קצת מעל זה. קצת מעל זה. אוקיי. מה היית רוצה בצמורה לכוון טיונינג פורק? זה מאוד תלוי איזה. אני הוציא את הטיונינג פורק שניסיתי להכין בעצם, שהוא כרגע פורק ללא טיונינג. הוא אכן מכשיר יפה יש לכם שם, אבל לאן אתם מנסים להגיע? המטריאל פליין תהיה התחלה טובה, אבל גם כל פליין אחר של אקזיסטנס יהיה נחמד. האם יש לכם... שאדל, פיי ויילד... האם יש לכם אסנס? זו הבעיה, כאילו יש לנו אחד של השדופל, אבל אני מעדיפה לא לוותר עליו. אז אתם רוצים להגיע למטיריאל פליין? של איזה ספייס? אברוס? איזה ספייס אנחנו, אברוס? ספייס אנחנו, אני יודע איזה ספייס אנחנו, יש לי סיכוי לדעת איזה ספייס אנחנו. אני חושב שכן, זה נקרא... זה נקרא רם ספייס, כנראה באותה מידה שאנחנו קוראים למערכת השמש שלנו, The Solar System. אז אנשים שחיים שהם קוראים לזה רם ספייס. אז רם ספייס. או, קלאסי. אתה פוגש הרבה אנשים שחוזרים? לא, אבל אנחנו משם במקור, פשוט אני מאז למדתי על אפשרויות אחרות. אולי נחזור אליך אז לדבר כזה בעתיד, זה יכול להיות מעניין לצאת לטיול. יש לכם חומר משמעותי מסתורים? השאלה כשאתה אומר משמעותי, מה זה משמעותי, מאיזו בחינה? בשביל לייצר טיונינג פורק למימד מסוים, אתם צריכים משהו שמותפק בו החותם של אותו מימד, בדרך כלל משהו שהקסם הספציפי של אותו מימד שזור בו. מה זה, אתה מתכוון משהו כמו חפץ קסום מהמימד? מה זאת אומרת? חפץ קסום פשוט לא בהכרח יהיה מספיק, צריך אולי איזשהו ארטיפקט הירואי יכול לעבוד, ונדבר על משהו כמו באמת דרקון, אם אין לכם טרסק זמין. אולי... טוב, אלון, יש סיכוי שה... קרקן גם יעבוד. קרקן יעבוד. אלון, יש סיכוי שהספר שלך יעבוד, אבל זה יהיה חבל לאבד אותו. מה זה הספר? או, שיר... לא, אמרתי לאלון. כן, אבל איזה תזכיר לי זה ספר? יש, אתה זוכר שהבאת לאלון את הספר שהוא ממש כזה עושה awakening, שיש לו ממש שלבים? הגרימואר, כן. כן, אני אומר את זה לאלון, כי אם מישהו ידע זה הדמות שלו, לא הדמות שלנו. טוב, שיר, כן. אבל הוא עושה להקריב את הספר הזה, הוא יקריב את הנר לפני. כן, שיר שואלת אותו על הרסיס מהשדופלט, יש את ה... תן לו את השדופל שארד. בעצם סומך... אלון זה נותנת לו את זה?
כן, היא מראה, זה תבוא בשריון שלה, היא כזה שולבת לו, אתה יכול לבחון את זה, לראות מה דעתך על זה? כמובן, לא, לא בתור מתנה. הוא כזה מבחינה. מושיט את היד לכיוונך. וכן, הוא מביאה לו את זה. כאילו, לא מתנה. שיראה, יראה אם זה מספיק בשביל השדופל. רגע, היא מורידה את זה בשריון? כן, זה משהו שאתה יכול לסלוט בשריון, ואז להשתמש בו, ואתה יכול לסלוט את זה. כן, היא מוציאה בשריון. אתה רואה שהוא... על זה הוא פשוט ממשיך להסתכל לכיוון שיר, הוא פשוט ממשמש איזה קצת, וכזה... זה כנראה יעבוד לשדופל. חבל לי לאבד את זה פשוט, אתה מבין אותי? זה דבר די נחמד למי שמשכנע את העולם לעשות דברים בשבילו. בניגוד להשכים. הוא מחזיק את זה הפוך עם מה שאת בדרך כלל שם את זה, אבל הוא מראה לכם את זה. עכשיו זאת דוגמה נהדרת למשהו שמהות המישור עוברת דרכו. אוקיי, אמור לי רגע. מה בנוגע לתפילה בנישמנט? הוא כזה חושב אז רגע, עושה קצת חשבון בראש שלו. אני לא חושב שזה יעבוד פה, זה לא לחש עם עוצמה מספקת. גם לא... להגיד מאיזה מעגל זה עוצמה מספקת? כן, האם שינוי מעגל יספיק, או שבעיה מהותית בלחש עצמו? אתה... כהן, נכון? אתה משרת אל ונותן לך קסם? כמובן, את מורדין, הגדול שבאלים. אז אתה יודע שיש לך לחש שאתה לומד שנקרא Lesser Restoration. ועקרונית, אתה לומד אותו בעוצמה מסוימת. הוא דורש עוצמה מסוימת כדי לעבוד. ועקרונית, אתה יכול להטיל אותו בעוצמה גבוהה יותר, אבל הוא עדיין יעשה אותו דבר. לעומת זאת, אתה כנראה, מסתכל עליך וקצת מהנהן, אתה כנראה גם מכיר את הלחש Greater Restoration, שהוא דורש עוצמה גדולה יותר בשביל רק לעבוד. אתה לא יכול להטיל לחש כמו Greater Restoration מהעוצמה של Lesser Restoration, הוא פשוט לא יעבוד. די אותו הדבר כאן, גם אם תשתמשו בלחש כמו banishment, לחש מעוצמה אני מניח יחסית נמוכה, רק תנסו להטיל לזה עם יותר עוצמה, זה לא בהכרח מה שיעבוד. זה אי אפשר לעשות לזה פורס. אוקיי, ומה בנוגע לפליין שיפט? זה מה שהרבה אנשים חושבים, אבל מהניסויים שאני ראיתי, פליין שיפט בעצמו לא מספיק. יש לו את הכיוון הנכון, אבל לא מספיק אומף. לא מספיק אומף. חקרת את האומף? חקרת את מהות האומף שחסר במקרה? איפה שאנחנו נמצאים, שם אותנו על הגבול עם, או אם לא ישר בתוך הריק שבין ה... החללים. וזה מה שמאפשר לנו את מה שאנחנו עושים פה. הוא כזה מחייך, כאילו הוא יודע משהו שאתם לא. וכתוצאה מזה, לחש שמסוגל להעביר אתכם בין מישורים באותו ספייס, לא בהכרח מספיק חזק כדי לעבור מכאן דרך הפארלם, דרך האסטרל ספייס, דרך הגבול של הספייס, אל המישור שלה ואתם רוצים. אין איזה תחנת ביניים שאפשר לעצור בה? אתה יודע, משהו שמקשר בין אזורים? שמעתי על מקום בתוך האסטרל ספייס. ושוב, יש המון מקומות בתוך האסטרל ספייס, מקום... הלוויתנים שם מאוד מעניינים. לא רלוונטי. אבל יש מקום בתוך האסטרל ספייס שהוא די מקובע ודי שומרים עליו במקום. זה נקרא The Rock of Bral. אבל אתם כנראה תצטרכו משהו שמכוון אליו. ואני מניח שלך אין דבר כזה שאפשר לקנות או להשאין ממך. לא, אני
למען האמת, לא נהגתי לשוט באסטרל ספייס לפני שבאתי לפה, שבאנו לפה, ופשוט זה היה חלק מהלימודים שצברתי. הבנתי. טוב, מה לדעתך על שימוש בפתיחת שער בין מימדי? הלחש גייט. הלחש גייט. כוונה. זה פתיחת שער בין מימדי. זה אכן לחש בעוצמה שהייתי חושב שמספקת. אני אפילו חושב שזה מספק. אני חושב שזה משפק. God fucking damn. העניין הוא שגם הוא לחש על מעבר בין מישורים, אבל הוא כנראה הלחש הכי חזק שלו, שידוע לנו עליו כרגע, שעושה את זה, ולכן I would give you 50-50. 50-50. אתה אומר שצריך משהו שהוא... אתה חוקר משהו שעובר בין משהו שהם לא מישורים? בין מערכות מישורים או משהו כזה? כן, בין מערכות מישורים? זה מה שאתה חוקר? מהמעט שאני יודע, ושוב לא התערבתי יותר מדי בנושאים האלה, הדבר היחידי שאני מכיר שמסוגל לעבור בין ספייסס הם ספייל ג'אמרס. אוקיי. אז אנחנו... והסיבה שספייל ג'אמרס מסוגלים לעשות את זה, מעבר ללשוט בים כמו כל ספינה, זה כי יש להם הלם מיוחד שמיוצר בצורה סודית על ידי גזע אחד ששומר על הידע הזה בקנאות. איזה גזע? כזה אני מנסה לחשוב רגע, כי טוב, אני שכחתי איך קוראים להם. יכול להמציא, אנחנו בכם לא נדע. העניין הוא שזה זה מעניין, אתם רוצים ללכת בכיוון הזה. להמיר את כל הקמפיין הזה בקמפיין... לעבור לספל ג'אמר חברים. סקו אברייטינג אלס. טוב, העיר עליך. ביי ווטר דיפ, היה נחמד. We are ספל ג'אמר. We are going for adventures, guys. We are going to take a ship and roll. The Astral Sea. אוקיי חברים, הממד הזה הלך, אנחנו צריכים למצוא ממד אחר שבו, ואז להרוג את הכפילים שלנו שם ולקחת את החיים שלהם. הגזע נקרא המרקיין, והם... למען האמת אני לא בטוח יותר מזה. הבנתי שהם חיים באסטרל ספייס, או מגיעים מאסטרל ספייס, הם די בכל מקום. תגיד, אתה יודע איזה אחד הישויות הגדולות העתיקות אתה משרץ? פה, במקום הזה? הוא כזה מפנה את מבטו כזה באיטיות ודי מאוד קריפיות לכיוונך. Oh, but that would be telling. אוקיי, בסדר. כאילו... טוב, בסדר. לא, מנותי לדעת מי זה, אבל אני, אבל אם אתה לא רוצה לספר, אז לא צריך. אגב, עוד משהו שאני לא חושב שנעשה, אבל סתם מעניין אותי לשמוע דעתך. מישהו אי פעם ניסה לעשות דיספל מג'יק למגניפיסנט מנשן הזה שאנחנו נמצאים בו? או, חלק מהראשונים ניסו את זה. זה היה מאוד מאוד משעשע. מדוע, מה קרה? את הראשונים שאני זוכר זה פשוט לא עבד והם שיכו לדרכם. האחרים חוו סופים מעניינים יותר. אינסייד צ'ק, אני רוצה לדעת האם זה באמת קרה או שהוא מנסה לעבוד עליי שלא ננסה את זה להטיל לזה. גרגל אינסייד. וויל. 13, ניצחתי. כנראה זה המחסור בעיניים, אבל קשה לך להבין בדיוק. נראה לך שהוא מתייחס לזה ברצינות. הבנתי. דיסינגרייט הם ניסו? מעניין. דיסינגרייט. אני זוכר אחד שניסה את זה. היינו צריכים לבנות את האחוזה מחדש. רגע, אז האחוזה נהרסה? חלק ממנה. אם רק... אז זה אומר שהיא לא התפוגגה לגמרי, היא לא...
אני ממליץ לכם לא לנסות את זה, אם אתם מתכוונים לנצל את ה... כמה אמרת? 300 שנים? בערך, כן. תגיד, מבחינת האחוזה, יש סיבה שאתם לא שולח את המשרתים הבלתי נראים לנקות את האזור שמחוץ לחדר שלך? אני חושב שהם עוד לא הגיעו לזה, זה קרה לפני כמה ימים. הבנתי. לפני כמה ימים? איך זה קרה? ברליין, one of her tantrums. האם ברליין היא אחת מהדף נייט באזור? לפי השריפות? הוא כזה מעקם את ה... מסיב את הראש שאת אומרת דף נייט? וכזה, לא, היא פשוט הדיירת הנוספת של הקומה הזאת. בסדר, תודה רבה לך. מי עוד הדיירים פה זה אתה והיא? אנחנו בעיקר איזשהו חיים פה. הדודים שלי חיים, הדודים שלי בעיקר נשארים בקומה העליונה. הבנתי, והדודים שלך יושבים עם... אין לי את השם של הבחור ההוא, הדרקוליץ'. אני לא חושב שקיבלתם את השם שלו. אני גם לא חושב. עם הדרקון? כן, הם משתפים פעולה. כשזה מגיע לדרקון, אני משתדל לא להיכנס להם לעסקים. הדרקון נמצא גם בקומה למעלה, או שהוא נמצא בעוד שתי קומות למעלה? נמצא קומה למעלה, יש רק עוד אחת. מה השם של הדרקון? הוא מחייך חיוך אחריו. אוקיי. Names have power. אם אתה אומר, חשבתי שזה יותר מנומס פשוט לפנות אליו בשם מאשר באדון דרקון. אז תפנו אליו בתור אדון דרקון, ואם הוא ירצה הוא יגיד לכם את השם שלו. תודה רבה לך מר ורטנד. תרצה שנסגור את הדלת אחרי שנצא? בבקשה. יום טוב. עוד משהו שאולי תרצה להגיד לנו לפני שנלך? מה אתה רוצה לדעת? אם יש משהו מסוים כאן שאנחנו צריכים להיזהר ממנו שאתה מליץ מלבד זאת שמסתובבת ומגייסת אנשים כאלה ניסויים? אני מבקש שלא... שתנסו לא להפריע את מנוחתם של השוליות לשעבר. אוקיי. של מי לשעבר? זאת אומרת, אל תנסו להתפרץ לדלתות נעולות. אוקיי, שאלה נוספת, רגע, סורי, רק משהו אחד קטן. אתה מאוד קשור לברלין? ברלין? ברלין, היא... אני רוצה לכם את השם שפה כדי שזה יותר ברור. היא בדודה שלי. אנחנו משתפים פעולה די טוב. אני פשוט אומר כי אם היא תנסה לכפות דברים, זה יכול ליצור סיטואציה לא נעימה בינינו, ואני לא רוצה ליצור סיטואציה לא נעימה בינינו. אני בטוח שאתה. יש לכם איזשהו אמצעי להשמיע קול מאוד חזק? אמצעי להשמיע קול מאוד חזק. אנדרקלאפ לא עושה את זה? יש לנו תנדרקלאפ למישהו? לא, תנדרקלאפ עושה את זה? או תנדרווייב? תנדרווייב 100% עושה, אני שואל אם תנדרקלאפ עושה ואם יש למישהו תנדרקלאפ. תנדרקלאפ במקום הספציפי הזה כנראה יעבוד, כי זה מהפיט לאקופודיסטור. כן, יש לי משהו, יש לי דוק. לחש רמה אחת. אתה צריך דלת על זה, לא? לא, צריך מנעול. כן, צריך מנעול בשביל זה, צריך להסתובב עם מנעול. 10 דקות אתה בא ומכין לי מנעול סגור, שאני פשוט אעשה עליו נוק. 10 דקות? שעה. אם אנחנו ניקח שעה, אז אני כבר אכין משהו ממתכת כמו קרן ממתכת, ואז אי אפשר להשתמש בזה מתי שרוצים בלי לבזבז כסף. יש לנו את הקרן? סתם, לא, כבר אין לנו את הקרן. שנייה, יש לי פה משהו שעושה רעש באינבנטורי. זהו, אני גם מסתכל רגע. מישהו הטיל סנדרקלאפ או סנדרווייב בעבר? כן, אבל הם משנים לחשים כל שנייה וחצי. כן, לא, אבל אף אחד מאיתנו אין את זה בתור משהו קבוע, כאילו זה כזה, או, those prepared spellcasters. יש לי מסאג'. לא, מסאג' לא, מסאג' לא יעזור לך. אבל אם אני יודע את הכיוון שלו... האם אתה אומר לו את זה? כן.
הוא כזה מסתכל עליך, זה יכול לעבוד, תלוי כמה טוב אתה מכוון. המטה שלו לא מדהים. מכוון לא מדהים, אני מכוון, כאילו אני מכוון די סבבה. אז כשאם, הוא חושב את זה, כשברליין תנסה לכפות עליכם השתתפות בניסויים, תקראו לי, אני רוצה לראות איזה קורה. אוקיי, ננסה. שוב, אני מזכיר, יכול להגיע למקום לא נעים, אני לא רוצה להגיע למשהו לא נעים איתך. רק, אנחנו נהיה בסדר, אנחנו ואתה, אם נצטרך לפעול בכוח נגדה כדי שהיא לא תכריח אותנו לעשות דברים? אני חושב שזה תלוי בכמה ממנה תשאירו. אתם לא מתחדשים פה? הוא חושב רגע... הוא חושב רגע על, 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 על איך לנסח את זה, ואז הוא אומר, ותשובה לשאלה האחרונה, better than most. בסדר, תקשיב, אני תמיד בעד להביא לאנשים את היכולת להיכנע ולהפסיק את הקרב, אם הם רוצים. אבל אם הם לא רוצים, אז אין לי באמת ברירה. השאלה היא, אם יתחיל קרב, האם אתה רק תצפה בזה, או שאתה תצטרף ותעזור לה? אני לא יודע, זאת שאלה מעניינת. אז אולי לא כדאי שנקרא לך. אבל אני רוצה לראות את זה. אבל אם תצטרף אליה, אנחנו נצטרך גם לתקוף אותך, שזה בעייתי. אז אולי עדיף שלא תדע מזה. אנחנו יכולים לדווח לך אחרי. אני מניח שזה תלוי כמה רעש תעשו. אוקיי, אני, אז אתה פשוט כנראה תשמע אם יהיה רעש ואתה מוזמן לבוא לראות. אבל אם תילחם נגדנו, אנחנו לא תהיה לנו ברירה. כמובן שעדיין יהיה נחמדים אליך. קרב אחד לא הורס חברות. אני מאוד מקווה שלא תילחם בנו, אתה נראה כמו אדם מיושב. כן, כזה, what is 304 Eldritch Blast between friends? כן. טוב, אנחנו לא נפריע לך יותר. אני יוצא ונסגר את זה. בום. נימוד נעים. אוקיי, תגידו, עכשיו כששמעתם את הסכנות. עכשיו כששמעתם את הסכנות. כשאלון אומר בחור מוזר, איך זה ביחס לאחרים פה? טוב, עכשיו כשראיתם את זה, האם אתם חושבים שכדאי שאני אטיל כבר עכשיו את סמן סלסטיאל, או קונג'ר סלסטיאל, או איך שלא אומרים זה? אני חושבת שהוא, שהיא לא תהיה הבעיה הגדולה. הבעיה הגדולה תהיה השליטים והדרקון, שזה רק קומה הבאה. אנחנו יודעים איך להגיע לשם, יש לנו את המפה. שאלה אם אנחנו רוצים ללכת למה שנראה כמו חדר סודי שנמצא בחדר המרכזי. העניין הוא שאני לא יודע תוך כמה זמן נגיע לשם, וגם כשנגיע לשם אני לא יודע אם יהיה לי זמן להטיל את זה. אם כן... יש גרם מדרגות, תטיל את זה שם. אוקיי, בסדר גמור. רק אומר שאתה מזמן אותו, ויכול להיות שאתה דן אותו לסוג של מוות. אני לא חושב כך. אלה יצורים שממיים, קסומים, שאני, עם כל הכבוד לך ורוס ולכולת הקסם שלך, אני חושב שזה קצת מעבר להבנתך. הם לא יצורים גשמיים, הם יצורים מעבר למישור הזה. הם יצורים שלחים של האלים. מהמישור ההוא בממד, בין הממדים. ואתה מביא אותו. אני כבר זימנתי לכאן את צוריאל והוא הלך. כבר זימן אותו לפה. למעשה זימנתי אותו והוא נכנס איתי לכאן, אז... הוא נכנס והוא חזר. והוא חזר, הוא לא נתקע. הוא נכנס והוא נעלם. מה זה נעלם? אני זוכר, נכון, הוא נעלם כשנגמר הלחש, בזמן שרצנו לדלת, ואז בדיוק נגמר הלחש. אוקיי. אז בואו, אתם סימנתם אותו בתוך האחוזה, זה לא שהבאתם אותו איתו, הבאתם אותו איתכם. נו, אז כן, אז אנחנו... כבר לכאן והוא נעלם כשנגמר הלחש. כן, אוקיי. עשינו את זה. אז יאללה, בוא תזמן. שעדיף לזמן אותו במדרגות לפני שעולים למעלה, למידה וייקח לנו זמן שם לחקור את האזור. הברלין הזאת תתקוף אותנו כמעט בוודאות, אני רוצה משהו נגד זה. אוקיי, השאלה שלי היא כזאת, אם אנחנו רוצים לנסות אולי להתחמק ממנה, אם ניכנס לפורטבול הול ורק
ונגיד שיר, תשתמש בווינד ווק כדי להגיע מאוד מהר. אני מזכירה לכם, יש לנו מפה, אנחנו יכולים לספור את המרחק ואני יכולה פשוט לפתוח את הדיימנשן דור למדרגות. א', ב', אני לא אוהב את זה שאין לנו תוכנית, שאין לנו מקום לברוח. אז זהו, אני חשבתי, האמת אני חשבתי על זה. אם אני מטיל ווינד ווק רק על מישהו אחד ושנינו אחרים נהיה בפורטבול הול, הוא יכול להזיז אותנו מאוד מהר, ואם הוא בבעיה הוא יכול לפחות לפתוח את הבור, ואז שנינו נגן עליו. הוא לא יכול לפתוח את הבור. למה לא? כי אקשן היחיד שהוא יכול לעשות. וזה נחשב אקשן. אינטראקשן, אובג'קט. אינטראקשן אובג'קט. תזכרו שלהיכנס לווינד ווק ולצאת מווינד ווק, או גסיס פורם, אני לא זוכר מה זה היה, זה דקה. כן. נכון. זה נכון, השאלה אבל היא כזאת, אירן. אני חושב שלצאת מזה א' זה דקה, שאלה כזאת, זה אקשן לפתוח את הפורטבול הול? כן, כן, אנחנו כבר עשינו את זה בזמן קרוב. זהו. לא, אבל זהו, אבל זה אקשן, וזה גם, כאילו, האקשן הוא אינטראקשן ואת אובג'קט. אני זוכר נכון, ואתה לא יכול לעשות שום דבר חוץ מדש ולהפוך חזרה. זהו, זהו. אוקיי. טוב, אז לא רואים טוב. נכון, זה אקשן שלא כלולה בהגדרות של גסיס פורם, ולכן אתה חייב לא להיות בגסיס פורם כדי לעשות את זה. כן. קיצר, הקסם הזה על הפנים, רן. אני מתאות סגרתי את החלון. זה קסם תנועה, וגסיס פורם זה קסם הסתננות. נכון. או בריחה. או בריחה. באמת אנחנו... או כן, או last resort בריחה. זהו, אם נטיל את הגסיס פורם, אבל נוכל להתגנב אולי יותר בקלות. הבעיה תהיה אם נתפס. הבעיה היא שלחתום לו טוען את המשחק. מה? אני רואה שאתם יפים כמוני. אוקיי. שיר, אתם רואים סופרת... אתם רואים את שיר סופרת קוביות, ואז שואלת את אברוס, מה זה החלק הארוך במשולש של 120 ו-160, כדי שיגיד לה שזה 200 פיט? ואז היא אומרת, מפה אני צריכה סך הכל ללכת 200. איפה הסרגל? למה אני לא מוצא אותו? מפה אני צריכה 200 לכאן, על פי, אם הסקייל של המפה נכון, ערן, הכוונה, כדי להגיע לאזור. אין לך סיבה לחשוד שהוא לא. זה נראה כאילו המפה היא בסקייל של 10 על 10. אוקיי, אני שיר, האמת, אני אגיד לכם משהו, אני בעד לעשות את זה. אם שיר תצליח, אנחנו נחסוך הרבה מאוד משאבים וקרב מיותר. נראה שהמפה היא בסקייל של 10 על 10, כן. אז ספרתי 12 למטה מהקובייה, אז תזיז אותה לשיר, בבקשה. מהקובייה הזו ספרתי 12 למטה ו-16 הצידה, בוא נבדוק. היא נמצאת פה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. אתה יכול לשגר אותנו לאזור עם הפסל שמול המדרגות פשוט עם דיימנשן דור ערן? במקום שאני אעשה לך את פיתגורס? לאברוס יש את הראש המתמטי לעשות את זה. יש לו את האינטליג'נס. Yes, all the intelligent. הדיון נגמר. נראה לי שכן, עדיף לנו, אם אנחנו אומרים טוב, אז גם אומר אבא שנצטרך, כשאנחנו יוצאים מפה, אנחנו צריכים... כשנגיע לדרקוליץ' נחצה אותו. נחצה אותו? כן, ניקח את הדרקוליץ', יש לנו מצ'טה, וחוצים אותו לשתיים, אחרי זה מפלטים, שמים טיפה פלפל מלח, עושים ככה פסים, שמים מסבד טיבול ושום, ועל האש... I thought that's what you meant, just making sure. כן. אוקיי, אז תסמן לי למפה איפה אתה רוצה לטל פרט, אני חושב שכמעט הכל פה בטווח שלך. אוקיי, אז אברוס בבור או רגנר? אברוס יהיה בבור. שור. שיר, קחי את... 3, 4, 5, 6, שנייה, אני מבדה. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. רגנר, אתה רוצה פייר שילד? לא, שנייה, אתה פייר שילד, סורי. פייר שילד? סבבה. רגנר, שנייה, פייר שילד אולי.
בשביל שמי שמכניס מכות לרגנר יחטוף כל דמי. רגע, משהו פה מוזר לי. מה רגנר מתרכז? על כמה טוב להיות בחיים וכמה... אוקיי, אני מוריד את זה שם. כן. טוב, אמרנו מפה לפה, זה אמור להיות המאה עשרים, ואז ללכת לפה עד שזה יוצא 200. אני, אוקיי, אני כן, רגנר כן רואה את שיר מתאמצת בזמן שהיא חושבת. אירן, זה אמור להיות שם, אתה הבנת לאיפה אני עושה להסתכל, יכול להיות שהחישוב שלי לא נכון. אבל זה חלק מהכיף, אם זה שם משחקים עם מפות, לפחות תן לי להנות מזה. סבבה, סבבה. מי בתוך הבור, מי ליד שיר? רגנר ליד שיר, ורגנר נותן לה גיידנס גם על הדבר הזה. יופי, ושיר אומרת לרגנר ללכת צעד אחד שמאלה. שור. לפני שמשתגרים, כדי שאירן לא ישים אותו בתוך קיר. רגע, צריך עצמו כאן. אוקיי. כן. אוקיי. זה אמור להיות זה. אוקיי, אז מה שקורה זה ככה. אברוס נכנס לבור, שיר כזה, עושה את החישובים וכזה, זאת אומרת, היא יודעת להטיל את הלחש, היא מיומנת בו, היא יודעת לכוון אותו. גם אם היא לא תמיד, גם אם לא תמיד חישובי טווח של הנכונים, אבל היא יודעת לכוון אותו. אז כזה, ואז כזה רגנר. רגנר, שמורדין יעזור לנו. שיר כזה אומרת רגע לפני, אם אתה רוצה לראות אותי פותחת קרע מרחבי כדי לקפוץ למקום אחר, אתה מוזמן להסתכל, ואז היא... זה כזה, אתה רואים את הככה, אוסף את הנגל שלה שאני מניח שהיא סגולה כהר או משהו כזה, וכזה מכוונת, וכזה מזיזה את רגנר רגע אחד הצידה, ואז... אוקיי, ותופסת אותו, ופשוט שולחת היד קדימה, את כמו בפלום נטוורק, אני מניח, אתם פשוט נשאבים דרך האין מרחב, ומופיעים כאן. אופס, לא, אופס, שט. עשיתי זה בלי הטלפורט. אז אתם מופיעים שם כשרגנר תכלס כן נכנס בקיר, כי אם הוא היה נשאר לעמוד איפה שהוא עמד, הכל היה בסדר, אתם מופיעים ככה אחרי שהוא נכנס לפינה של הקיר, לא מספיק בשביל לגרום נזק כזה כזה. You're a bit knocked around. שיר. היה חסר לי 20 פיט שמאלה, בוא נפתח את הדלת וניכנס. כן, אתם עומדים... לא הדלת הזו! אתם עומדים... 20 פיט שמאלה, איך הדלת הזו רגנר? אתם עומדים ליד דלת כפולה, משמאלכם, אם אתם מסתכלים למעלה, יש עוד דלת, ומה שנראה כמו התחלה של היכל גדול. אוקיי. שחר, אין לך את המפה של האזור פתוחה לידך? כן. הנה, המדרגות פה מדרומנו. אז כן, כזה, שיר נכנסת וכזה, הפסל, שם היה צריכה להיות, במפה רק מצויר. פה יש פסל, אבל פה אתם רואים שזה פסל בגובה של איזה 3 מטר של בן אדם ש... זוכר את התמונה הזאת של הבלאק אוז? אני אשלוף אותה רגע, בלאק אוז, נכון, זה נקרא בלאק אוז. לא, זה נקרא בלאק אוז. זה נקרא, נו, השם השני של זה. נו, כמו מאכל אירי, איך קוראים לזה? בלק פודינג? פודינג. מאכל אירי? כן, פודינג. אני לא יודע, אני לא יודע שזה מאכל אירי, ידעתי שפודינג זה מאכל והדבר שמקביל לאוז. כן, פודינג זה מאכל אירי, כשמגיעים לאירלנד ומציגים לכם, ארוחה אירית הסטנדרטית, מכילה נקניקיות, שווית, חביתה, בלק אנד ווייט פודינג, גם בייקון, בלק אנד ווייט פודינג, תגידו, הכל נשמע נהדר, בלי הבלק אנד ווייט פודינג. זה נוראי, זה דוחה, זה גפילטה פיש יותר גרוע. אני חושב שזה יעבוד? לא, זה לא עובד. אבל... D&D Beyond Avatars. כן, כן. זה התמונה של הבלק פודינג. אז כמו התמונה של הבלק פודינג, אתם רואים מה שנראה כמו בן אדם, שטנטקלס ודברים מוזרים מנסים למשוך אותו לתוך הבסיס של הפסל, והוא נאבק על חייו כדי שזה לא יקרה. ואתם רואים, ומהפסל זה נראה כאילו מאוד מאוד סובל מזה. ומצד הבא יש מדרגות לפעמים מה. אני פותח את הפורטבל הול, קוסם, צא חוצה. כן. אמא ואבא יביאו לך עוגה.
למה אני לא יכול להזיז את הדמות של שיר כשרגנר אומר, עומד עליה? יתה, רגנר בחיים לא מציע לי הוגה. טוב, חבר'ה, בואו למדרגות, בואו למדרגות להטיל את הלחשים בצורה בטוחה. בגר עם המדרגות. אני מנסה, אבל יש... איזה מלכונת שיר הפעילה הרן? יש יותר גיים מסטופ. יש כוח מסתורי שנראה לי מול הפרצוף כתוב עליו Games Paused ואני לא מצליח לזוז. כן, אז אם אתם עולים למעלה ועכשיו כבר 10:15 אנחנו נסיים היום כי הכנתי את הקומה הזאת ואני צריך לקרוא את הקומה השנייה. בסדר, אז יהיה מוכן. אירן, זה אשמתך שהיינו נחמדים לבחור והוא הביא לנו אזהרות. בגלל ששיחקת דמויות בצורה מעניינת, זה מה שקורה. תתמודד. אני הכנתי את כל המפלצות האלה. ערן, אני רוצה, צריך להילחם בהם בדרך. ערן, אני מזכיר לך, בלדרס גייט 3, אתה מקבל את אותו אקספי על לעבור אינקאונטר סושלי לבין להרוג את כולם. אם אתה רוצה לקבל פעמיים את האקספי, אתה צריך לעבור סושלי, לעשות סייב, לואוד ואז להרוג, כי רק אז תקבל אקספי על להרוג. מה? אם אתה רוצה... הייתי מוריד לך אקספי אחרי שהיית עושה חברתית ואז הורג את כולם. לא, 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 אם אתה עושה חברתית ולא הורג אף אחד, אתה לא מקבל שום אקסטרה אקספי. אבל אם אתה עושה חברתית... עושה סייב, עושה לואוד, ואז רוצח את כולם, that's the way. כן, אבל יש דרך יותר טובה. אם אתה עושה חברתית, עושה סייב, לואוד, הורג את כולם עם no little damage כך שהם unconscious, עושה סייב, לואוד, ואז מוציא אותם להורג, אז אתה מקבל פי 3 אקספי. רגע. אם אתה חוזר אחורה הוא שומר לך את ה-XP? לא, זה לא חוזר אחורה, אתה עושה quick save. Quick save load, אחרי שעברת את הסושיאלית, בוא נגיד, שכנעת אותם להביא לך לעבור בשער, קיבלת את ה-XP כאילו הרגת אותם. אז בלי שום קשר ל-save load, אתה משכנע אותם, מאלף אותם ואז הורג אותם. לא, אם אתה עושה את זה בלי save load, המשחק לא מביא לך לקבל את XP על אותו encounter יותר פעם אחת. הסייב והלואוד מוריד את הפלג שקיבלת אקספי על האנקאונטר. What the hell? זה מוריד את האקספי, אבל לא מוריד את האקספי עצמו, זה קצת טיפשי. לא, לא, הוא מוריד רק את הפלג. זה שהוא לא מוריד את האקספי עצמו? אתה לא עושה לואוד לפני הקרב, אתה עושה לואוד אחרי הקרב. זהו, אם אתה אומר, הבסתי את הקרב איך שלא עשיתי את זה, ואז עשיתי סייב ולואוד, הוא אמור לשמור לך את האקספי, אבל גם אמור לשמור לך את הפלג שקיבלת אקספי, שהבסת את זה. נכון, אבל לא... לפחות שיהיה איזשהו... זאת אומרת, אם הוא אפשר לך גם לקבל XP על להביס אותם חברתית, לאלף אותם, או להרוג אותם, הכל מחייתו נחשב, הבסת את האנקאונטר, אז הוא פשוט צריך לשמור פלג של הבסת את האנקאונטר, זהו. כן, אבל... אז אתה רואה? אנחנו עכשיו קיבלנו את כל ה-XP לעשות את זה סוציאלית. עכשיו אנחנו הפסקנו להיום, אנחנו נמשיך פעם באקשס, שנרדנו מדרגות פה, אם נצטרך להילחם והם נקבל שוב XP. לא. אתה מבין את ההיגיון? לא, לא, אנחנו נקבל את ה-XP, פשוט הרמות פה לא מבוססות XP, אז זה היה משהו אחר, אירן. זה כמו ב-Whose Line Is This? The XP Doesn't Matter. אבל זה לא אומר שאי אפשר לקבל אותו. אני עוד לא חשבתי, למרות, אני כן חשבתי על זה, אני חשבתי על זה ש... זה ברור משהו שאני חושב כבר הרבה זמן, ש-XP, או איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה, אני מעדיף לקרוא לזה Story Points, כי זה משאב מטה-גיימי. וזה צריך להיות המשאב המטה-גיימי היחידי שאתה יכול, אם אתה רוצה, לשרוף אותו על כל מיני בונוסים מיוחדים שאין להם הסבר מכני, כמו אני רוצה אדוונטג' עכשיו, וגם לשרוף אותם על דברים כמו אני רוצה דרגה חדשה עכשיו. אז אתה מדבר על בגיקון 3.5, המכניקה של Magic Item Crafting, XP היה חייב להיות שומש. זהו, אני חושב שהרעיון של לשרוף XP בשביל לייצב Magic Item, לא, זה רעיון לא טוב. anyway, ובזאת נגמר המשחק שלנו, אנחנו נמשיך כנראה לזיין את השכל על דברים אחרים. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. ערן?